מה קרה בפעמים הקודמות? אנחנו בחדר אוכל. אני הצעתי לכולנו ממוות בונדביל. דיברנו עם ילד על זה שהוא רוצה להתגנב לחדר של אליסטר ורוצה שנסיח אותו. הבטחתי לו שאני אבוא לחדר שלו ונחליף קסמים. והלכנו לאכול, זהו, סגרנו. צל נעלם. קיצר, יש לך דייט. לא, אין לדייט. טוב, אז יש לו החלפת קסמים. בסדר, החלפת קסמים, ככה קוראים לזה. אם ככה הם קוראים לזה, כן. עבד שתחטוף מיקרוגל. בטעות, לא בכוונה. אתם יודעים שהתהליך של יתירת קלון כולל בתוכו לחטוף קוסם עם פוטנציאל גבוה? ביי אברוס. ביי אברוס, היה נחמד להכיר אותך. מה? לא פתאום. לא יודע, הוא ימציא עכשיו משהו כזה. אתה פשוט יוצר קלון. כדי שקוסם רב עוצמה יעשה לעצמו קלון, צריך to consume a high potential wizard. איפה זה כתוב? איפה הקסם הזה? איך קוראים לקסם הזה? איפה זה כתוב? זה כתוב בלור, לא בקסם של בערך גרסה 5.5. anyway, אני רוצה לעשות משהו אחד מאוד מאוד... אם עוטף אותי זה יהיה מאוד מצחיק. אני אביא פשוט את... או לוסה, אני לוסה היא קצת בעייתית, אבל זה לא... דנג'ן הזה לא מתאים ללוסה. עידן, אני רוצה שתביא שמנים וחפצים הנדרשים לריקורנייט מהעיר ברגע שתחזור משם, בעלות של 1,000 מטבעות זהב. אז בואו נתחיל את השאלה, איפה צל היה? אוקיי, היינו באמצע קרב, בתחילת קרב. כן. מה יהיה אחד הדברים הראשונים שצל יעשה במקרה שהוא רוצה את עצמו בדרך כלל מוצא, רגע של לחץ שמקיטים אותו, משהו כזה? אני יודע, הוא יברח. חד משמעית. Like a coward. ויש לו עוד כלי. עוד כלי שמידנייט נתנה לו. שהפעם היא נתנה לו את זה בתור faulty magic. הוא עשה פשוט פלופ מתחת לאדמה פלופ, כשהוא היה תקוע שם שעות, תקוע שם 8 שעות. Don't do that again. בעיקרון בעיקרון הטיימליין מתחילת המפגש הקודם היה בערך כולל המנוחה שעתיים וחצי? אוקיי, בסדר. תרגיש כמו שעות. שאתה לא רואה כלום, הכל חשוך, ואתה לא שומע כלום, ואתה לבד. תכנית שעתיים וחצי זה שעות, כי זה יותר משתיים. הבחורה שצל יוצא איתה כרגע, קוראים לה שקט. בסדר. קיצר... או, עם פילת כמו חברה דמיונית. זה בסדר, הוא לא המציא לעצמו. חבר'ה, בואו נמשיך, בואו נמשיך, גו. שחר ריסק. קיצר, הוא רץ ועשה סיבוב בקומה, ולא מצא אתכם. הוא רץ לעיר וחזרה, זה לקח לו... הבשה. ואז הוא... שהוא ינסה לרדת לקומה למטה. שם מרן, מה קרה? אוקיי, אז תמיד אתה תרד למטה עוד קרוב לאיפה שסיימנו את המפגש הקודם, ובואו רגע נעבור לפה. אני מביא לעצמי בקבוק מים. לא. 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 טוב, אז אנחנו נחכה לו. בואו נעשה את הסצנה שלנו בינתיים. אוקיי, תמיד. באתם, התיישבתם, ומהר מאוד הדלת ככה נפתחה ונסגרה, עוברים עוד כמה דקות, אולי איזה 20 דקות, חצי שעה, הדלת נפתחת ונסגרת שוב, כשעוברים דרכה מגשים של אוכל שמונחים לכם על השולחן, כל מיני ירקות, מטבלים, מאפים, נזידים. אוקיי, אתה רוצה לעשות את הסצנה שנטשת לפני שנייה? אני חשבתי שאתה, אני מצטער, אני חשבתי שאתה יורד אל כולם, לא? לא, אני רציתי להתחיל איתך. אני ממש מתנצל, חזרתי מהר, אבל... אוקיי. אתה... Let's do this.
אז בוא נסתכל פה. אתה יורד, רגע, עצור שנייה, עצור שנייה. אתה יורד, אוקיי, זה יכול להיות מעניין דווקא. אתה יורד במנהרה, לאט לאט היא יורדת לכיוון למטה למטה למטה, כמה מאות פיט, ו... Can I do it cautiously? כן. איך אתה מגדיר את זה? איזה אדישן אנחנו? third edition? להסתובב עם 4 foot pole לפניי? 10 foot pole. יש 10 foot pole, אין שום בעיה, אבל השאלה אם יש לך. looking for traps, advancing, looking for traps, advancing. אוקיי, גלגל investigation. אתה יודע מה? אני שאל. I'm going to do T. T! רגע, זה אומר שהפסים שלו של ה-24 לא מספיק. נכון, זה לא 24, זה 20. זה 20? אין לו... רגע, אין את הבונוס גם מה... זה הבונוס. זה עם הבונוס, אוקיי. לא, רגע, למה? לא דיברנו על זה. 8, יש לו 9, 4, פלוס 14, זה 22. 14, לא מספיק. אוקיי, אתה הולך במנהרה הזאת ואז אתה רואה שהיא באיזשהו שלב מתחילים עריכים, חכה רגע, מתחילים עריכים וזה נהיה כמעט משהו יותר סלול ובנוי מאשר חצוב ו... ואתה שם לב ש... פחות או אחרי השורה הראשונה של העריכים יש אולי רווח טיפה יותר מדי בין השורה הזאת לשורה השנייה, זאת אומרת משהו שהוא אולי זה מילימטר או שניים יותר מדי, אבל אתה שם לב לזה וכשאתה החושים שלך נדרכים, כשאתה דורך על, על השורה הבאה אתה רואה שאתה מרגיש שבצורה ממש מינימלית הרצפה לא, לא יציבה באותה מידה ואתה רואה דבר שם כן, הכל פה חושך ואתה רואה שבקצה המסדרון הזה הוא נפתח לחדר יותר גדול שאני חושב שאתה יכול אתה לא אמור לראות חלק ממנו? יש לך אמור לך דארק ויז'ן, לא? כן כן, אז אתה רואה שהמסדרון נפתח כן, המסדרון נפתח בעיקרון איפה שאתה הולך זה כבר העריכים פשוט זה לא מציע רמפה וזה נפתח לחדר גדול יותר אבל אתה לא יכול לראות את המדיים בחדר כרגע חקירות מה? חקירות מה חקירות? חקירות מרגישים לי כמו חלק מה... חקירות, מה עם חקירות? לדעת, האם אני מרגיש בטוח לצעוד על הקירות? כשאתה בודק את הקירות באותו אופן כשאתה שם לב לזה אתה רואה שאותו המצב גם שם זה לא בדיוק זה לא בדיוק הכי יציב, וגם יש את המרווח הקטן הזה, בין המרווח, טיפה יותר מדי מרווח. אוקיי, אני הולך לרוץ קדימה עד לקו הזה, מרצפות, שאני חושד שהן בעייתיות, לקפוץ הכי רחוק שאני יכול, אז לפני שאני פוגע בקרקע, לעשות, להחזיק את עצמי באוויר עם האימוב בלרוד. אוקיי, אז בוא נגיד את זה ככה, אתה לוקח כמה צעדים לאחור, עומד על הסף של איפה שמתחילות המרצפות, ואז רץ קדימה, 1, 2, 3, אתה דורך, וכל המסדרון נוטה קדימה. אמם. גלגל דקסטריטי סייב. אימוב הבול רוד. גלגל דקסטריטי סייב. של. המסדרון מתחיל לטעות קדימה, אתה מרגיש את הרצפה מחליקה לך מתחת לרגליים, אתה מהירות שולפת את האימוב בלרוד ומחזיק אותה במקום ואתה נתלה כשהמסדרון עובר מככה לככה ואתה רואה שהוא ממש יוצר, הוא ממשיך בערך 15 פיט למעלה
ונגמר בתקרה חצובה, ולמטה הוא ממשיך עוד כמה, פחות או יותר קצה הראייה שלך, ואתה רואה ספייקים למטה, אבל זה כרגע תלוי באוויר. האמת שזה kind of easy, כן? היא עושה unclick blink, צועד על התקרה. אתה כרגע עומד בתוך שפט מקרמיקה. כן, אבל אני יכול לעשות קליק, נכון? אני יכול בין לבין לעשות קפיצה, ולצורך העניין יש לי גם מובמנט ואני יכול ללכת על הקירות. אתה רוצה איך קראו לזה, מה שאוליבר קווין עושה כזה? רק עם שיר עושה. אוקיי, אתה... ושאל עושה, ו-Walking on Wall. אתה קצת רחוק מהקירות כרגע, אתה תלוי באמצע הבור. אני רוצה לחקור את החדר, אני רוצה לחקור את החדר כולו. אוקיי, אתה מתחיל לעשות, לעלות למעלה, לעלות למעלה, לעלות למעלה, ואחרי באמת איזה כמה שניות של... אני יכול לנוח, אני יכול תמיד לשבת על זה. אחרי כמה שניות שהמסדרון ככה, הוא מתחיל לחזור חזרה. אוקיי, אני רוצה להיות באמצע שלו. אוקיי, אני לא חושב שצריך לך יותר מדי בעיה, אתה זרק את עצמך, נועל את עמוד בעולרד, זרק את עצמך, נועל אותו עד שאתה חוזר חזרה לכאן, ולאט לאט קלינג קלינג קלינג, ולוקח עוד עוד כמה שניות עוד שזה... בואו. זה צל, הוא נעלם וחוזר. נפל לך. נופל וקם, נופל וקם. זה מתקן פונים לנזירים, אני לא מופתע שצל שם. לוקח כמה שניות עד שהמסדרון מתמקם שוב ועומד יציב. אתה איתנו? נחכה שהוא איתנו. אבל צל לא יציב. יש משהו? אנחנו צריכים, חבר'ה, מוזיקה של מעלית. מישהו יכול לזמזם מוזיקת מעלית לרגע? אני חושב שהמוזיקה של הוויזרד סטאר די מתאימה, לא? תגביר את המוזיקה שלך, כי אני שזה עושים את זה בווליום הכי גבוה שלא מעצבן. אוקיי, אתה איתנו? אוקיי. המסדרון... ולוקח עוד לזה כמה שניות עד שהוא מתיישר לגמרי ומפסיק לזוז, ואתה תלוי באוויר כמה סנטימטרים מעל הרצפה, במקום שאתה יודע שהוא הדבר האחרון שמת יציב. אוקיי, אני הולך להמר שיש, שגם הצלחתי גם לראות איפה נגמר המסדרון מוזניים הזה? כן, כשהוא זז, אז אתה ראית שזה פחות, זאת אומרת, החלק האחרון לפני איפה שהוא נפתח לחדר גדול יותר. אוקיי. אני blink to beyond it, ונועל את עצמי ב-immovable rod. אוקיי, לאן אתה רוצה להגיע? ציר היה שלי למטה. הוחזק באוויר על immovable. זה, אם נרזכה נכון, כאן. וואו, רק קניתי את החפץ הזה, how much value did I get? למען האמת, המלכודת הזאת זה מלכודת שאני ראיתי בעבר ואני אחת האהובות עליי, וזה המלכודת שהשאר הצליחו להימנע ממנה. אוקיי. ואני אנסה את הרצפה בזהירות עם... אתה יודע מה, אני אגדיר את זה בתור dodge action, במובן של... חכה רגע. אתה נכנס לחדר. ואתה רואה שזה חדר יחסית גדול, אבל כל הסימנים בו אומר סוג של לובי. על התקרה יש מוזייקים, תקרה מקושטת, מקשת, משהו כזה. על התקרה ובגובה של 30 פיט, ויש עליהם כל מיני מוזייקים של אשפים בדיולים מטורפים, עושים כל מיני דברים מגניבים. ובמרכז החדר, מעל איזשהו סוג של פדסטל עם... אוקיי, באתי את הקשר לרול 20. מעל סוג של פדסטל עם קצת צמחייה עליו, מרחפת מעל פשוט יד.
איפשהו מהמרפק, קצת אחרי המרפק, פשוט יד שבכלל מסתובבת באוויר, וברגע שאתה עושה בלינק פנימה, היא שט, ומצביעה עליך. רק אני יושב על הרצפה, יש את הסמל של סלידרין. זה לא הסמל של סלידרין. זה רונה. אני רוצה להצביע עליה חזרה. זכויות יוצרים. אוקיי, שום דבר לא משתנה. וכן, אתה רואה שפה יש דלת, ופה יש דלת, ופה זה ממשיך לעוד משהו, ואם אני לא טועה, אתה לא רואה מעבר לזה. כן. אני עושה... Age Whisper. ברוס! קיירו! אני חושב שהאפקט של הלחש פג עליך, ואברס לא הטיל אותו מחדש, כולל אותך. כן, עברו שעתיים, אתה לא שם. מידנייט. אל תדאג, יש לי סנדינג ותכננתי בסוף היום לשלוח לך הודעה. אמרתם את השם שלי, אני מבינה שאתם, מי מהניגון שלי בטובה, אני אמשיך. מידנייט, אתה רואה את הזנב שלה מקשקש לרגע ואז היא מגרדת את האוזן? מישהו חושב עליי, זה ממשיכה לאכול. תזית זה בסדר, אבל טיפיתי לי יותר. בכל זאת, אליסטר אוכל פה. אני רוצה להסתובב שנייה לראות יותר מהחדר. אוקיי. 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 1 עד 3 עם כיוון השעון? השעון? ימין זה מספר 1. מה עם אזור הזה פה? פה עוד אזור. יש פה אזור. אני של סניקין. דודג' אקשן. אתה מתקרב ואתה רואה... גם סוג של אזור המתנה, יש פה שטיח גדול על הרצפה, כמה שולחנות, כיסאות, קורסאות נוחות, מסדרות אחת ליד השולחנות. הכל ממש אובר דיזיינד. נהיה אחת בבקשה. כן, יופי. בצבע הזה אבל הרבה יותר טוב. יופי, מצוין, עכשיו אני יכול להמשיך לחיות עם עצמי. אוקיי, אני אלך לדלת מספר 1. אתה ניגש לדלת? אני רוצה to check for traps. אוקיי, גלגל investigation. שנוכל לראות את צל כדי שלא פשוט נבהה כולנו במסך שחור או שכאילו... אתם יכולים לראות את ארוחת הצהריים שלכם, אבל תמתינו רגע. 28. אתה בטוח שאין עליהם מלכודות? פתח את הדלת. הדלת לא נפתחת. הוא גם מדבר לעצמו. הדלת לא נפתחת. אוקיי, then door number 3. אתה ניגש אליה? אוקיי. investigation. כל הזמן הזה היד ממשיכה להצביע עליך. לא, גם זה, גם פה אתה לא מוצא מלכודות. אפשר לפתוח את הדלת. הדלת לא נפתחת. אני... ניגש ליד ואני אומר לה, ורוס? בנקודה הזאת הדלת פה נפתחת ודרכה נכנס it's not really tall enough. נכנס אדם שכנראה כבר למדתם לזהות את התמונה הזאת וכל הסיטים שלכם במבוך, וזקן לבן, שיער לבן, לבוש גלימה מצופה בעיניים,
והוא הולך לפניו, מחזיק את הידיים שלו משולבות, מסתכל עליך. לא, ואולי עדיף שלא תעצבן אותה בכל מקרה. מי אתה? אני נפגשנו הרבה פעמים, כל פעם גיליתי מחדש שזה לא אתה, זה סלט. האם אתה סלט? אתה רואה אותו ככה נאנח בצורה עמוקה. אז אני מבין שלמדת את המונחים שלך מהחבורה שאתה פה קודם. זה בדיוק מה שמידנייט שאלה אותו. זה היה מילה ומילה מה ששיר אמרה. מילי בדויקות. כן. לא סלט, סלד, ולא, אני לא סלד, בחיים לא ראיתי אותך מעולם. אוקיי. לא מה שצלד היה אומר. לא, אתה בסדר עם זה שאנחנו, אני, נמצא את חברים שלי, אז אחזור לדבר איתך, במקרה שאתה סלט? אני... וסעיף ב' של אותה השאלה. אתה בסדר עם זה ש... יבקש מידידה שלי שקצת תקע אותי באדמה ובאי להעניש אותה על זה, אבל אתה בסדר עם זה שהיא תעשה עליך עסם קטן שקוראים לו מונבים כדי לבדוק שאתה לא סלט? אני לא סלט, אני גם לא סלד, ואני מתנגד מאוד לפעולות עוינות בתוך הבית ספר שלי. עכשיו, יש דרך לעשות זה בלי שזה יהיה פעולה עוינת? אתה מדבר על להטיל עליי לחש שגורם נזק. אני מכיר את הלחש. אני מבטיח לדאוג לרפא אותך. המס מעבר דרך בית הספר שלי על מנת להגיע לקומה הבאה, או על מנת שאני אפשר לך למצוא את החברים שלך, הוא חפץ קסום אחד. כמה חפצים קסומים לקחת מחברים שלי? בינתיים אף אחד, הם עזרו לי להיפטר מאיזושהי בעיה קטנה שהייתה לי. אתה לא היית פה בשביל זה. אמרתי, מה זה היד הזאת? הוא ככה מסתכל למעלה, למרות שהוא יודע בדיוק מה נמצא שם. זה מערכת הגנה למקרה, והיית פחות מאורח נחמד. זאת אצבע שמצביעה עליי. היא ממשיכה להסביע עליך, כן. שזה finger of death? לא, אתה פשוט רואה יד desiccated, כאילו זאת יד של מומיה, רק מאזור קצת אחרי המפק ומעלה, והיא ממשיכה להסביע לך. היא מרחפת באוויר בגובה שלך מספיק. אני חושב שהוא שאל את... כן, אני שואל אותו האם זה finger of death. לא, finger of death זה לחש מהמעגל השביעי, ואני לא בטוח אם הוא מסוגל לעשות את זה. אולי כדאי לבדוק, אתה רוצה לבדוק? בטוח שאפשר להביא לפה איזושהי מפלצת שאתה... כאילו, תן לי כמה דקות לרוץ למעלה, אני חוזר לך עם צפרדע, אם אתה... פה אין מפלצות, פה יש רק תלמידים. ולא נראה לי שאתה מהסוג של התלמידים שאנחנו מקבלים פה. אם אתה באמת הליסטר, אתה יודע, לצורך הדיון בוא נמשיך עם כן אתה הליסטר. אחד. אתה צריך חפץ. שתיים. כאילו מעבר למה שכבר... איבדתי אותך, אתה מקוטע. אוקיי. אם אתה באמת הליסטר, אתה צריך חפצים קסומים מעבר למה שכבר יש לך. שתיים, מה זה היד הזאת? ושלוש, זה חשוב. אני מחפש קסמים חזקים מדי בשביל כולנו. אם אתה באמת הליסטר, אני מניח שאתה תדע איפה במבוך. יש את הקסמים האלה שצריך להיפטר מהם כדי שהמבוך יישאר המבוך. אתה יודע לענות לי? אני בן כבר יותר מ... אני כבר לא זוכר, לפחות 1,000 שנה, אני אולי קצת סנילי, אתה מוכן לחזור על זה מההתחלה? שאלה ראשונה, מה זה היד הזאת? זאת יד שלא צריכה לעניין אותך. שאלה ראשונה. היד הזאת לא צריכה לעניין אותך, אלא אם כן אתה מתחיל להיות מציק. אני לא מתכוון להיות מציק. שאלה שנייה. אתה הליסטר. כן. למה אתה צריך חפצים קסומים? בשביל האוסף הפרטי שלי. למה שכבר יש לך?
וחוץ מזה הם עוזרים לממן את הפעילויות של הבית ספר. אוקיי, שאלה שלישית. אני בצד צלבנות אחר קסמים שלא צריכים להיות. מה זה קסמים שלא צריכים להיות? קסמים שאם הם יופעלו אלת הקסם תיחס על כולנו. אתה מדבר על לחשים שמלפני המגפה? העוצמות האלה, כן. זאת מטלה מעניינת שלקחת על עצמך. אתה רואה שעומד מאוד מסוקרן מהעניין הזה. אני מניח שאתה יודע איפה יש כאלה בסביבה שלך? פה בקומה הזאת, בית הספר שלי, אין. אבל... אוקיי, זה טוב לדעת. קודם כל זה טוב לדעת. אני מסוגל לחשוב על אולי כמה מקומות נמוך יותר שאולי מתעסקים עם דברים כאלו. אני מאוד אשמח לשמוע על המקומות האלה ולהסיר את הבעיה הזאת מהשולחן שלך. מכיוון שאני מתעסק, מקדיש את הזכר זמני פה בבית הספר לקוסמות, אני לא כך מבלט זמני במקומות התחתונות, ולכן אני לא לגמרי בטוח או אחראי על מה קורה שם כרגע. תוכל אולי אבל להגיד לי, לסמן לי על איזשהו מפה, רשימה, טבלה של הקומות, איפה אני עלול להתעכל בדברים כאלה? אתה כרגע בקומה 9 ויש עוד 14 למטה. ולשאול אותך לפרטים יותר ספציפיים בבקשה. זה תלץ לבדוק בעצמך. אוקיי. פה אמרת שחברים שלי? אם אתה באמת שייך לאותה קבוצה מקודם, הם כנראה... הוא... זה עושה look at my wrist. והם כנראה... תסתכל ליד אם מגיעה לו הלילה על משהו אחר. הוא חושב רגע. אני מניח שהם עדיין נהנים מארוחת הצהריים, אבל מכיוון שאני לא יכול להיות בטוח או להבטיח, אני עדיין נדרוש את התשלום הקבוע למעבר בטוח בתוך בית הספר שלי. אנחנו יכולים לדון בזה איתם בתוך התשלום המלא? גלגל פרספוישן, אלא כן אתה מנסה לעבוד עליו בצורה כלשהי. לא, אני לא מנסה לעבוד עליו. פרסוויז'ן יש לי עוד פרסוויז'ן אחד להטיל לך אחרי זה. אוף, טוב, לא ציפיתי לזה. זה פרספשן, שיט. למה אתה מבזבז אינספיריישן? מה? רו, רו! אינספיריישן, רו! לא, יש לי כמה אינספיריישן, אבל DM יש לי עוד טיעון להביא אחרי זה, אני מבקש את האופציה, כלומר תן לי להטיל את זה ואז להגיד את הדבר הבא ותחליט מה אתה עושה עם זה. תלוי מה אתה אומר, אני לא אתן לך יתרון. אוקיי, אז אני אגיד את זה קודם ככה. תראה, לי יש בטווח זמן של דקות גישה לקנות חפצים קסומים. אני יכול ללכת לקנות עבורך חפץ, כמובן להוות השליח, או ללכת לקנות משהו לחזור ולשלם איתו. האם תעדיף את אחת מהאופציות ההם? אני לא עושה את זה יותר בשביל ה... ערך או השימושיות, זה יותר מתוקף הסקרנות ומחיר התחייבות מבחינת כל מי שעובר פה. אני אשמח למה שיש לך עליך באותו רגע. אוקיי, אז אני אחזור לטיעון השם שלי. ואולי בכל זאת תתחשב בזה בהמשך, הרי אני בטוח ש... יש פה דברים שטיפה קשה לך יותר להשיג פה, לא שלך קשה משהו, אבל באופן כללי, שלא לדבר על, אתה יודע, ingredients ש-running low ואפשר מאוד בקלות
לעשות עבורך במספר דקות את הקטעה לשוק פורה. סליחה, אני סתי פרסיס לך בשלב הזה. I'm offering, instead of giving you a magic item, be a conduit of magic item ingredients, or magic ingredients. מה שאתה מציע יכול להיות מעניין, אבל אני לא ממש יכול לסמוך עליך שתחזור, וגם אולי עדיף, אני מעדיף להימנע מכמה שיותר הפרעות להליך הסדיר. בוא נעשה את הגישה ההפוכה. I estimate around 20 minutes for me to run up, get ingredients, get back. אני חושב שאני צריך מתשהו שתגיד לי איך אתה עושה את זה. אני חושב שאני צריך מתשהו שתגיד לי איך אתה עובר. כן, מה הנתיב? אני זוכר אותו בשלב הזה. יש לנו שיגור מקומה 5, לקומה 5 אנחנו מגיעים דרך משהו אחר, זה נורא קל. אני לא צריך, אני רץ את הכל, קצה לקצה. לא, מקומה 5 צריך לקומה 2 בגלל שיש נהר באמצע. לא מעניין אותי, יש לי טבעת שאני הולך על מים. פשוט מעניין את הנתיב, אנחנו נדבר עד אחר כך. יש לי גם את הסטופד ווי, שזה פורטאפל, כאילו, עם מובבל רוד ובלינקינג. אבל כן, אני לא מפקפק ביכולות התנועה של צל, אני רק מעניין את הנתיב, האם הוא עובר מקומות מעניינים. לא, הייתה. אני אומר לו, תקשיב, עושה ככה. אין לי רשימת קניות, של כמה מצרכים שאתה מרגיש חסר לך פה. אני ארוץ, אני אקנה double that, וכשאני אגיע אני אקבל את ה... אראה לך את הריסית, אקבל את התשלום הזה, אזכה למעבר, אני כבר אקנה פעמיים כדי לאפשר לי את זה גם לפעם הבאה. אני אוכיח את עצמי לפני שאתה צריך להסתמך עליי. אני מזמין אותך לעשות מה שאתה רוצה, אני רק רוצה כרגע משהו אחד שאתה מחזיק עליך. ראית מה עשית שם עם המלכודת, זה היה טריק מאוד נחמד. המקל הזה יכול להיות אוסף נחמדה לאוסף. כן, המקל הזה הוא דבר די מגניב. לא, הוא לא לבחירה, העברה או כל הדברים האלה. אבל דבר אחר שאני... השאלה לטווח רחוק. השאלה לטווח רחוק. לא להעברה המחירה או השאלה לטווח רחוק. אני רואה שבאמת ברופ אוף קליימינג לא השתמשתם אי פעם. זה אגב בדיוק מה שחיפשתי לה. אקוויפמנט, איפה הרופ הזה? זה דווקא משעשע כי זה חפץ עם שם. הנה. קצר, איך קוראים לה הרופ הזה? צ'אלנג'ר. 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 אוקיי. אני אומר... רופ. מי? החבל קופץ ליד שלי. ואז אני אומר לו... לופ. הוא סלולה. אז אני אומר לו... טייק. כזה ככה. ואז אני אומר לו... catch my shorts. אני שולף את החגורה שלי ונכנס במקום. אז אני אומר לו, אוקיי, זה היה הדגמה. אהה, אז תגיד שיש לך חבל טיפוס. דבר כזה לא ראיתי כבר כמה שנים טובות. לכן מתקן מעניין. הוא שיטה עד שלו קדימה. אנחנו, אני מציע, שאתה תקבל את החבל הזה, ומפה והלאה אנחנו נמשיך עם העסקה שאמרתי קודם. הוא מחייך, פשוט משאיר את העד שלו מוכנה לקבל. אוקיי, כך. לוקח את החבל. אני שמח שעשינו את העסק הזה. אני לוחץ את היד שלו.
הוא לא משאיר לך את הלחיצה. הוא לוקח את החבל? אני לוחץ את היד שלו ורק אז אני נותן לו. הוא סוגר את היד ולוקח את החזרה. אם לא אכפת לך אני לא ככה אוהב שנוגעים בי. תראה לי איזה בחור שהכרתי פעם, קוראים לו ערן. אני מסתכל על האצבע שמצביעה עליי ואומר לה... בלת בשם זה ארלן. הוא לוקח את החבל, פותח את הצד של הגלימה, לוחש לו משהו והחבל פשוט נכנס לתוך הגלימה. אוקיי. ביי. אחריי. רגע, אפשר להיפרד ממנו? אני והוא קצת נקשרנו. ביי צ'אלנג'ר. הוא פותח את הדלת וצועד החוצה. אתה מודע לזה שנתת את החפץ המתנה מושלמת למידנייט. ברגע זה. עשה טריידין. אוקיי, אני מניח שאני following him לאן שזה לא יהיה. אוקיי, אז אנחנו נעשה את זה מהר, אלא אם כן אתה תרצה לעצור למשהו. אבל הוא הולך פה למטה במורד המסדרון. הוא נעצר כאן. אני מנסה, אתה עשת את הדמות. הוא עוצר פה, איפה שאתה רואה, על הקיר מאחוריו יש ציור מאוד גדול של 8 קוסמים, כל אחד מחזיק מטה, כל אחד בגלימה בצבע אחר, והוא ניגש לאחד מהם, ואומר לך להסיט את המבט. והוא שוב ככה, אתה רואה אותו, והוא לוחץ על האבן בקצה של אחד המטות, ואתה שומע קליק. ואז הוא אומר לך, מהר, אל תשתהה, וממשיך לרדת במורד המסדרון. הוא נראה עם מרי פופינס. פה יש פה הסתלבות מסדרונות, באמצע יש פסל של מדוזה שמחזיקה את החלק העיקרי של הקשת, בלי מיתר, אבל עדיין ככה בתנוחה של כאילו יורה לתוך המסדרון, והוא נראה כאילו פשוט מתעלם ממנה וממשיך ללכת. לא נעלמת. אני לידך. אז איך נעלמת, אתה אומר לצל, מעניין למה. אז למה אני לא רואה את הטוקן? תזיז שוב? אוקיי. הוא ממשיך ללכת למורד המסדרון, פה אתה רואה מין אזור קריאה, יש פה שולחנות וכיסאות ומדפים מלאי ספרים, ובקצה של הקיר, בקיר החיצוני, יש צינורות נחושת שיורדות בתקרה, נפתחות לאיזשהו פתח, ומתחתם יש מדף מלא בכל מיני קפסולות. אוקיי. טיב חר לכל הרוחות. עוד מסדרון. עוד מסדרון. אם זה יותר מהר? לא, זה לא. הוא פשוט עובר כמה דתות וממשיך ללכת. ופונה לכאן. רגע. הוא ניגש לפה ופשוט מושיט את היד, פותח את הדלת, ונכנס ממנו. והדלת נסגרת מאחוריו. כמו כל דלתות פה. בחדר הזה אתה רואה סוג של גן. החדר עצמו הוא בגובה של 20 פיט. הוא לא מואר, אבל רגע. אוקיי, זה מוזר, שנייה. יואל, אתה יודע, תמרטית, הסיבה של מידנייט אין לה גישה עכשיו לחבל זה אשמתה, כי היא זו שהביאה את הלחש את הכל לצל. מה? תראה, אנחנו יכולים תמיד לפתור את זה, תנו לו חפץ אחר במקום. נראה לי שזה הלך כבר, החפץ הזה. זה לא נראה לי חפץ שיהיה אכפת לו. כן, אז בחדר הזה... בחדר הזה יש, אין שום מקור אור שאתה רואה, אבל הוא מואר כמו דרך איזשהו סקיילייט מאורפל, יש פה אור דימלייט.
יש ספסלים משיש סביב מזרקה מרכזית, כשבפנים יש מין איש דג מחזיק לישון, עומד פסל. יש צמחים מטפסים על הקירות, ואתה רואה ציפורים ככה מסתובבות בתקרה מעליך. וליד ליד כל הקונסטרוקציה הזאת יש גבר זד עם קרניים ארוכות וגבוהות ולובש גלימות זהובות, וברגע שאתם נכנסים הוא פשוט מיד מסתכל לכיוונכם ומתחיל לדבר, שלום, אני הוא פרופסור פיגמנט וברוכים הבאים לכיתת האשליה, ובינתיים זה פשוט הלסטר מתעלם ממנו וממשיך לדלת הבא. נשמע כמו אשליה, עם הליסטר. הוא מתחיל לתת איזשהו פריימר בייסיק לאשליות, והליסטר פשוט מתעלם ממנו, פתח הדלת ועובר לצד השני. הוא הולך מעורד מסדרון הזה לדלת הזאת ופותח אותו. עכשיו, מה שאתה רואה לפניך זה ארבע דמויות שברגע שאתם נכנסים לחדר הם מסתובבות לכיוונך כולם, ואתה רואה מה שנראה כמו בית עוד הלסטרים, כאילו הם היו עושים מתכת. זה נראה כמו שריון, רק במקום כסדה יש את הפרצוף של הליסטר ואת השיער כביכול, והם כולם לבושים גלימות עם תבליטים של עיניים, והליסטר עצמו בלי להגיד שום דבר פשוט מתקדם אליהם, מסיס אותו רגע הצידה, נותן לך לעבור, למרות שמה שאתה רואה מולך זה קיר. Ready action to blink back in case this. ואז הוא ניגש לפה ופשוט עובר דרך הקיר. אוקיי. I do the same? אז אתה גם צועד קדימה, ואתה נמצאים עכשיו במסדרון, יש פה כמה מדפי ספרים, יש ציורים על הקירות פה, ועל הקיר שממנו יצאתם, של... המזרחים מתאר מגדל קוסמי מרחף מעל עיר, והמערבים מתאר את הליסטר רוכב על דרקון כחול, ויש פה כל מיני מדפי ספרים, ופה אתה רואה יצור כזה פשוט מרחף פה עם הגב אליכם, והליסטר הולך הליסטר הולך לכיוונו, וככה אתה שומע אותו ממלמל לעצמו, שוב משאירה את המשרתים שלה בכל מקום, והוא מתקרב ונותן לו כמה תפיחות על המוח שלו, והצוג שלו אומר לו, come on, get, והיצור הזה הולך לפה ועובר דרך הקיר. עד עכשיו, היצור הזה אשכרה קו אחרינו. שיר כבר שם ממנו עד עכשיו, זה נראה לה כמו מיינדי באוויר. ובשלב הזה אנחנו עושים קאט לתוך חדר האוכל, כשכולם אוכלים, אולי אתם מדברים, מה באמת אתם עושים בכמה דקות שאתם אוכלים? אני קודם כל מריח את האוכל לראות שאני לא מריח את זה, לא משהו כזה, ג'סטין קריס. האוכל מריח לא כמו שאתם מצפים, זאת אומרת, הוא נראה בסדר, הוא נראה כמו אוכל של חדר אוכל, הוא נראה כמו אוכל של חדר אוכל של צבא. זאת אומרת, זה אכיל, יש לזה צבע כנראה כי מאוד מאוד השתדלו, הריח של זה לא ברור, ואתה טועם? לא, אני רק אומר חבל שעוקץ עמיד בפני רעל, אני לא יכול לבדוק איתו אם זה מורל. מידנייט יושבת בישיבה מזרחית לרגליים של קיירו, עם צלחת ריקה ומסתכלת עליו. אני מביא לה, אני לוקח צלחת, מוריד לה את זה, ומסתכל בעניין לראות מה קורה שריקה על זה. מיד מתחילה לאכול. אז זה פחות מרגיש כאילו העוף
יש יותר מדי מלח, בסלט יש מעט מדי, התבשיל, אף אחד לא צריך לתבלנו בכלל, וזה כאילו מי שהכין את האוכל הזה עשה כי הוא חייב לעשות את זה. הוא אכיל, הוא מזין, הוא לא משהו. שיר עושה presentation, אוכלת בכיף, presentation על הפרצוף לנקוד אותו, ומוציאה את הטובה שהיא לקחה מהקורה של הגמדים. היי שיר, תני לי דקה לחשוב. מידנייט מסיימת את האוכל ומטילה ריטואל סיילנס על הזאת של שיר. עשר דקות יואל. אז בזמן שמידנייט עושה זה אני גם אומר, טוב שיר, עכשיו זה לא הזמן, כשיש לנו אויבים שאנחנו רוצים לחקור אז נגיד לך לנגיד. עצור. קיירו מתחיל להעיר לשיר על הנגינה שלה וכמה זה מעצבן, ואז הוא לרגע מאבד פוקוס עם המציאות. אני? כן. אוקיי. נגינה טובה. את שומעת בראש שלך, שיר, תני לי דקה לחשוב, דקה. אז קיירו מדבר על שיר, קיירו מדבר על שיר, ואז זה פשוט עוצר, ואתה רואה אותו ככה בוהה באוויר לרגע. מידנייט מסתכלת עליו, לוקחת את המזלג ודוקרת אותו בעדינות ברגל, ב-80 שניות. הוא לא מגיב תוך כדי שהיא תוקעת אותו עם המסלג. אני כן, אמרתי, אני מעיף אותו עם היד. כן, היא ציפתה לחטוף סטירה הרבה יותר רצינית, זה שאתה לא מגיב על הסטירה, אז אתה לא מגיב. אוקיי, חבר'ה, אז תוכנית, אנחנו מסכימים שאנחנו לא ממש פותחים באל הזה, ואליסטר יודע הכל, הכל כמובן, רגע, הכל בראש. We never talk really. אנחנו לא סומכים על הילד הזה, אנחנו לא רוצים להתקדם איתו. היה וקוויסטיין. כן. למה אתה מדבר רגיל? לא, היה... האם יכול לשקל בקשר הטלפתי? הדלת מדרום נפתחת, ואתם רואים את הלסטר ואצל. והלסטר ככה עומד בשילוב ידיים. זה חבר שלכם? מסתכלת, זה תלוי, הוא חייב לך כסף? לא, החוב שלו מסודר לי כרגע. אוקיי, אז הוא חייב לצאת, מה קורה? מה שלומך? טל רואה את מידנייט, או שמידנייט רואה אותו. מידנייט מסתכלת בסביבה מזרחית על הרגליים של קיירו ודוקרת אותו עם הזלג. מידנייט. מידנייט, אל תפתיע אותי, נטיל עלייך לחץ. מה שאני מדמיין זה את מידנייט מבינה שצל הולך לנסות לתפוס אותה, ואז יש סצנת תום וג'רי שצל רודף אחרי מידנייט ומידנייט בורחת מתחת לשולחן מעל השולחן ו... לא. אני כמו גננת, הוא אומר לעצמו הולך לדלת הזאת, פותח אותה ועובר דרכה. מידנייט לא בורחת בכלל. רגע, אליסטר, מידנייט ממש לא בורחת, היא מסתכלת עליך במין חיוך שאתה לא סגור אם זה חיוך ממזרי או לא, כי היא טיבית. מידנייט, כשאת מטילה עליי all to stand on, יש לך כוונה שאני אוכל לצאת מזה דרך אגב, אני מתחיל להטיל טלפאטיק בונד. אוקיי, אני מידנייט קמה, מתקרבת לצל וכזה, תן לי לבדוק משהו עם הטילה. אתה מתנגד ללחש? לא. You are a bunny. היא תופסת את הארנב וגיד, אין נחמד, צל יהיה בסדר. פוליבור to a bunny. Good bunny. שיר עושה מול צל, מיינדר אלוז'ן צל. מידנייט בצורה הפול מנסה לשרוק אותו. כשהוא עפר, וקשה לו להבין מה קורה, כי הוא עפר בארנב. טוב. חבל שלא עשינו את הטום וג'רי, עכשיו זה היה מתהפך, צל היה בורח כזה. מידנייט הופך לחתול, נותן לך כזה דחיפה על הארנב שלך.
ואז עושה לך ואז יש טוב וג'רי, אבל הפעם זה ארנב וחתול. אני רואה שצל כאן. שיר זורק את השליות של ארנבים וחתולים כדי לבלבל. לא, אתה לא רואה שצל כאן. שאני לא רואה שצל כאן. ארנבת לבנה בגודל של מידנייט פלוס מינוס, שהיא בצורת החתול. הם בעצם גדול. כן, כן. שנייה אחת, אני לא שם לב מה. I wrestle you. מידנייט פשוט. I wrestle you. I would like to restrain midnight as a bunny. אני, יש לך את הסטטים או לחפש לך? יצור שהוא, האמת, גם מידי טיימס. ואני חושב שאתה מתכוון גרפל. צריך קודם כל לעשות גרפל. כן, אני אנסה לעשות לו גרפל. תעשה גרפל. אני מטיל די 20, תגיד לי אחרי זה מה להוסיף. מה היחסים שלך נב? בינתיים... אוקיי. יש magical creature הראשון באפס שהוא סוג של בני. אני, זהו, אני מסתכל על, אני מחפש רבץ בדינדי ויון, אני מוצא את הפולימורף בלייד שהוא הופך דברים לחיות לפי גלגול שקוף 20. לכל ה-19 אפשרויות הראשונות יש סטאט בלוק, ואז 20 זה רבץ, ואין. אין. בוא נראה ביסט. תגלגל בבקשה את האתלטיקס או אקרובטיקס. כן, המיראז' הוא סוג של ארנב, אבל ארנב. זאת אומרת זה... כן, שלחתי. ארנב שאני לא... שלושה היט פוינט, 3 היט פוינט קריצ'ר. לוק לייק א בני, ווידה קון. כן. טוב, אל מיראז'. אל מיראז'. תגלגל את ה... החלטנו לעשות קרבות בעלי חיים והימורים. על מי אתה מאמר? אני אכתוב לך את זה. עשר! You are grappled by a bunny. That's gonna be an awkward moment. הכל מתחת לארנב, ואף פעם לא שמעת החתול שפשוט מתפקע מצחוק? אני מאוד הייתי שמח אם עכשיו היית עושה לעצמך פולימורף לאיזה קווצל, זה יהיה כאילו, אתה יודע, ארנב שרוע על ראש של קווצל כזה, עושה לו גראפל. לא, לא, I'm not wasting wild shape על השטות הזאת. מה קרה? I try to restrain you. האמת שלא, מספיק שתפסתי אותך, I bite into you. זה פלוס 5 ו... יאללה, מתקפיים פלוס 5. אני פשוט בינתיים מתאפש בכיסא ויושב ככה וצופה לזה. פלוס 5-19. פוגע בחתול, וכמו תמיד המתקפות האלה עושות אחד נזק. לא, האמת רגע זה מאוד... כן, כן, זה פלוס 1 בשבילו, אין לו פרופישנסי. נכון, זה לא, אין לך פלוס, יש לך 0, אבל זה עושה אחד נזק. לפי מה שאמור להיות. מינס? מסתכלת עליך ב... איי, כזה, ו... היא הופכת ליומנויד שלה, מסתכלת, אוקיי. כשהיא הופכת ליומנויד היא לא מגדלה הרבה יותר מזה, היא נעמדת וגדלה כמה פיט. כן, היא גדלה בעוד פיט אחד. אינץ' נראה לי. אוקיי. טוב, רגע. אני רוצה לציין שאחד זה חצי חיים. אבל הפולימורף מחזיק? שעה. שעה, נכון? וואלה, וואלה.
סבבה, אבל אני לא יכול, אני לא רוצה לעשות לצלת ברגע הזה, אז אני מצטער, אני הולך לשבור לך את הפולימורף. לא. יכול אפילו להפסיק להתרכז. היא אומרת, לא, עושה פטיטיישן וצובעת את הבני בוורוד. אברוס. רגע, עכשיו אני צל בוורוד. אתה צל? רק בוורוד. אברוס. אתה מבין שלא אתה צריך... אברוד, קייב. אתה לא... כן, שיר. כאב ראש כרגיל. בכל מקרה, אתה מבין שלא אתה צריך... אל לא שם לב לזה, הוא אומר, אני מקווה שלמדת את הלקח שלך. בכל מקרה, אברוס, אתה מבין שלא אתה צריך לבזבז על זה לחץ. כל מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את הארנב ולזרוק אותו על הקיר. לא בזבזתי לחש, זה בסדר. כל מה שהיית צריכים זה לקחת את מידנייט ולנער אותה עד שהייתה מאבד ריכוז. גם שיטה. במקרה, אני רוצה לשתף אתכם שכדי להגיע אליכם בגלל השטויות של מידנייט, זה עלה לי בצ'אלנג'ר. וכולם מסתכלים לך, מה? עבורת כזה, עלה, היה לנו צ'אלנג'ר. אני רציתי לתת לך את צ'אלנג'ר. מינה מסתכלת עליך, אם אתה לא יודע להשתמש בלחשים שמוטלים עליך כמו שצריך, זה לא אשמתי, יש לקרוא את ההוראות לפני השימוש. קשה לא להרחיל שם כאן, מצד אחד צל יש את הנעלם כל הזמן, מצד שני, וזאת מידנייט. אז רגע, צל, אז בעיקרון הבאת בשמי את החפץ שהיא צריכה להביא ל... אליסטר בשביל העסקה שלנו, אני אסכים לו את זה היום בערב. אני לא חושב שהוא יקבל את זה בתור חלק מהעסקה של השיר. אתה לא יודע מה הוא יקבל ומה לא, לא סתם קוראים לו אשף מטורף. מידנייט מתיישבת, פותחת את הספר שהיא עשתה לו מידנייט, הוא עכשיו ריק לחלוטין מכל מה שהיה לו. שמה בדף הראשון ומתחילה. הלחש הזה אני צריכה את המרכיבים, מתחילה לשכתב את הספר מחדש. שקט. יאללה חבר'ה, בוא נלך לחדר, לנוח עד הערב. מידנייט, אליסטר. נראה לי שזה בסדר, נכון? כן, אני מרגיש שאנחנו מבזבזים מספיק זמן. טוב, יאללה, מידנייט, שיר פה בודקת. צל, שומע. בדיוק, עדן. כשאתם באמת עוברות כמה דקות שאתם לא נוגעים באוכל, אז אתם רואים שהצלחות מתחילות להתרומם ולזוז מעצמן לכיוון הדלת הזאת, והדלת נפתחת ומוברים ונסגרת אחריהם. כשהדלת נפתחת אני רואה מי הכין את הדברים האלה? לא, אתה רואה מסדרון שמתעכל שמאלה מעבר למה שאתה יכול לראות. צל, האם שומע עבור? האם הוא מחובר במוחי? אין מחובר במוחי. נראה לי שיש פה ילד שצריך ממך שיעורים בהתגנבות, אז אולי תוכל למכור לו אותם. הוא לא טוב בזה כמוך, הוא רק יודע איך להפוך לבלתי נראה. אוקיי, that can be done. תוך כדי שאנחנו הולכים אני עושה prestidigitation ומוסיפה לצל נקודות צהובות לבד. כל פעם על הרקע ורוד נהיה נקודות צהובות, נקודות לבנות, קצת תכלת. רן, תפתח את הדלת? מי פותח את הדלת? אני. הדלת לא נפתחת. אברוס, תפתח את הדלת. אני מנסה לפתוח את הדלת. בשבילך הדלת נפתחת. שנייה רגע, אני עוקב אחריהם. אז... טוב. בוא נלך.
מידנייט, יודעת לאיזה כיוון פונים בשביל לפגוש את אליסטר? אני אחרייך. ואם יישאר זמן, אני לא יודעת כמה זמן ייקח לך. מידנייט נעצרת, זה לא הקיר עם הציור פה שאנחנו צריכים מישהו לחזור לחדר? כן, הקיר שלך זה לחזור לחדר שלנו. אז... מי לא זה שקובעת את הדרך? אנחנו חוזרים לחדר בכלל? יש לך משהו יותר טוב לעשות בלטייל במרוך כזה גדול? לא. קורס, בואי איתן. פידנה, פשוט תתעלמי מזה, לא צריך לעבור מסביב. די שמונה? לא. אני לא מפעיל למה... כן, אני רוצה... חכה רגע, חכה רגע, חכה רגע, חכה רגע, חכה רגע. שיר תגלגל קוף שמונה. זה לא נראה לי שמענו. כששיר עוברת, צל שם לב לזה במרשנה, כששיר עוברת בין שני הפסלים האלו, שנראים כמו פסלים של הליסטר בגובה של 9 פיט, ונראים פשוט פסלים מאבן, וברגע שהיא עוברת ביניהם, אז הדרומי מסתכל עליה כמה נפנף לכיוונה, היי, האם ראית החתול שלי? כן, בשיר משפיע על מידנייט. הוא פשוט אומר את זה וחוזר לעמוד ישר. היא מוציאה לפסל השעון על הדרך. טייל, זה בסדר, אתה יכול לעבור מסביב אם אתה רוצה כמו מידנייט. היי בלינק. אלון ביקש שתעביר את הדמות שלו. קיירו גלגל, שפקוף שמונה. כשאתה עובר שם, אז הפסל הצפוני נופח בקולי קולות. אני אגלגל בשביל אברוס. אני לא אגלגל בשביל אברוס, אני אחכה שהוא יחזור. שאברוס יקמע מה זה שמול. אנחנו נמשיך בחדר. קורה גם? רק קיירו זה דרומית, לא צפונית מפה. כן, יודע. טוב, אנחנו נדלג על זה. קיירו ניגש לדלת, מנסה לפתוח אותה, היא כמובן לא נפתחת, ומידנייט גוררת לשם את אברוס, שפותח את הדלת כי לא הייתה כלום. למטה. אברוס, פתח לנו. זה למטה. למטה היה את הבור. הילד אמר לנו ללכת צפונה ומשם ולפנות שמאלה עד הסוף. הנה, זה הבור לקומה מתחת שאפשר ליפול ולקפוץ. עדיף שלא לעשות את הצל. אפשר, יש לנו גם מטטים. אנחנו פשוט יכולים לעוף למטה אם אנחנו רוצים. נכון, ו... כמה עמוק זה? קומה. מאה? 100 פיט. 100 משהו פיט. אני מסתכל למטה. כמה אמרנו? 100? 100. כן, אתה מסתכל למטה וממש בקצה הראייה שלך אתה רואה משהו שנראה כמו התחלה של איזשהו מבנה מאבן. אוקיי, אני... אוקיי, סבבה. יכול לעשות בלינק למטה ולספוג את האי נזק. אנחנו לא צריכים לעשות. יש לנו נזק שיכולת לרדת, אמרנו עדיף שלא. אוקיי, אני פותח את זה. טוב, אז מידנייט, את כותבת לו שאת מגיעה, יש לך את הצינור. מידנייט מסתכלת, יש קופסה כזאת, נכון? לשלוח את ההודעות. יש כמה קפסולות מתחת לצינורות. היא שמה את הקפסולה על הצינור, שלא ייכנס, אבל שיש שם, ואז היא הופכת לעכבר, נכנסת לסוגל את הקפסולה והתחילה לנדנקת. אוקיי. אני מניח שאיך שזה עובד זה שהיא שמה את הקפסולה בפנים, ואז פשוט הופכת לעכבר ותופסת את הקצה של הקפסולה וגוררת עצמה פנימה, ואז היא מנסה לתפוס את הדלת ולסגור אותה, אבל היא לא יכולה לסגור אותה עד הסוף, כי אין מה להחזיק בפנים, צריך לסגור אותה מבחוץ. כן, ואז קורא
מגיע, תרשה לעזור לך, אני לוקח את הקפסולה ומחליף את התחת נורות. אז אתם סוגרים אותה, סוגרים את הצינור. כן, ואז סוגרים אותה על הצינור למנהל. אמרוס, תח לי רק את הדלת החוצה, כי אני אמורה להיות אחריה, ואני לא נכנסת לצינורות, אני לפחות אשן מחוץ לדלת שלו. שיר, אל תגידי שאתה לא נכנס לצינורות, אבל אני פותח את הדלת. שנייה. מה שעובר על מידנייט זה, מי כזה? כמו כל הבדיחות של לעבור בצינור כזה, צ'ינג, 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 וכמו בטורבליסט בסטאר טרק. ובסוף, קלינג, ירגיל חלקוף 6. כמה HP יש לארנב, לאח בראש? לאח בר? רץ. זה לא משנה. פוף. אוקיי. הקפסולה בקרון אתה חוטף 6 בלאטינג דמג' ונופל לתוך המשרד של הלסטר. מי נהל כזה? זה מה טוב. בחדר הזה זה נהל כמו משרד, הוא כולו עגול, יש פסל גדול של הלסטר בגודל אמיתי, עומד על משטח של גרנית בגובה מטר. גם פה יש המון המון עיניים חרוטים על הגלימה שלו, והוא מחזיק מטה קצר יחסית, רק איזה מטר, שנראה כאילו אפוף באנרגיה. ויש פה שולחן עבודה, כמה כיסאות ארוכים לפניו, כמובן את השרשרת של הצינורות, שנראה כאילו יש פה יותר מכל מקום אחר שכבר ראיתם. ואת רואה שם את המנהל יושב ליד השולחן וכותב דברים וגלגל, נראה? אוקיי, הוא לא מוצא לי את זה. גלגל wisdom save. את מרגישה הילה מאוד חזקה של אימה בוקעת מכיוון הלסטר במקרה הזה, כמו שלא הרגשת קודם, וזה ממש דוחה, וזה גורם לך לרצות לקבור צמח באדמה ולשים צמח בכל מקום שהוא רק לא פה, אבל עם קצת מאמץ מנטלי את מסוגלת להתגבר על זה ולשים את זה רגע בצד, אבל את כל הזמן מרגישה את זה, זה חזק מאוד. אבל את מצליחה לרגע... אימה? כאילו הלסטר מפחד? לא, כאילו יש איזשהו אפקט של אימה שמנסה לדחות אותה מכאן ומאוד חזק, אבל את מסוגלת לרגע לבודד אותו ולשים אותו בצד, למרות שאת תמיד ערה לזה שהוא שם. והלסטר כזה אפילו לא מתייחס אלייך לרגע, מסיים את מה שהוא כותב באותו רגע, מסיים את המשפט, ואת מסתכל, הוא גם ככה מסתכל על פרק קפה יד שלו. אז סיימת את ארוחת הצהריים? את מוכנה? מידנייט כזה מצביעה לאחורה, זה יעיל, דרך אגב, שלום. לא מה שציפיתי, לא השימוש שציפיתי למתקן הזה. אתה צריך להגיד את זה לבני אדם, זה מצוין. אני מתאר לעצמי שזה לא הכי נעים. זה יעיל. הנחיתה בסוף צריכה שיפור. לא אמורה להיות נחיתה, או לא משנה. אז, סיימתם את כל מה שאתם רוצים לעשות? כן. אני צריכה רק להגיד לך, יש את הקוסם ילד קטן 12 מפגר, הוא רוצה את הספר קוסמים שלך.
בוא נגיד שאולי חמוד זה לא הייתה מילה שאני הייתי משתמש כדי לתאר אותו. הוא ביקש ממכם להביא אותו? הוא ביקש שנסיח את דעתך בשביל שהוא יוכל לגנוב את זה. אהה. להשאיל לטווח ארוך. אהה. הוא כנראה יהיה מופתע מזה. אוקיי. אז את מוכנה לניסוי? היא נושמת עמוק, אתה רוצה אותי יומנויד או צורת פמיליה? מה שנוח לך. היא הופכת לחתול וקופצת לו על השולחן. אוקיי. היא מתיישבת מולו. עם נשימות קצרות ומהירות. שנייה, היה לי רעיון איך אני רוצה לעשות זה ועכשיו אני שכחתי איפה רציתי למקם את זה. כי מישהו השתמש במערכת צילמות לקפוץ את כל הדרך. מהרגע שאמרת שיש את זה אמרתי, זהו, זה השימוש של מידנייט. בשנייה ששמעתי שזה קיים, מידנייט לגמרי. אוקיי, לא ציפיתי שזה יהיה כל כך מוקדם, ולא ציפיתי שתגיעי ככה. אני בדיוק באמצע של דירוג של כמה עבודות. האם תוכלו לחזור יותר מאוחר בערב? ואם אפשר להשתמש בדלת הפעם? גם בהלוך אני צריכה להשתמש בדלת או אני יכולה להשתמש באותו דרך? הוא לא בטוח לרגע מה לענות? כי גרמת שרק הקוסם יוכל לפתוח דלתות, יהיה לי מאוד מאוד קשה לחזור בלי זה. זה לא כואב כשאת עושה את המעבר הזה? זה. אוקיי, אם זה מה שאת מרגישה בנוח. אבל היא לוקחת את הקפסולה ומביאה את זה לשולחן. אני צריכה עזרה רק להיסגר ולהיזרק לחדר הנכון. אוקיי, באת מהחדר אורחים. אז את פחד לך בראש? אז הוא תופס לך בראש, תופס קפסולה, וככה בזהירות, דוחף את הראש פנימה וכן מוודא שהזנב נכנס כמו שצריך, מסתכל רגע לוודא שלא תופס שום דבר ואז סוגר את המכסה בעדינות, סוגר אותו ומניח בקסולה. דרך צלחה הוא סוגר את הצינור. פוף מידנייט. כל פעם מידנייט חוטפת 4 נזק לעצמה מזה. גלגל קושש. גלגלתי, עוד 6. זה היה עוד 6. לבנתי, היא צריכה כבר מינוס 10. כן, זה יותר שהקפסולה מגיעה ועם הנחיתה פשוט הדלת נפרסת החוצה ומידנייט נופלת החוצה וגם כזה קצת מקופלת כזה אאו. כן, מידנייט פותחת את התא קטן של בריז וכזה, אני על הכרית ו... שאנט או לא? רק מוודא. הוא לא אכל היום עדיין. היא לוקחת ברי, לוקחת קלע, עושה ככה וזורקת על צל. מידנייט, אל שנט או לא? אל עושה את הדבר המנקי הזה שלי. על הקטן. כן, אני אפילו לא אבקש כלום כי אתה מנק מעל דרגה 3, זה כזה... מידנייט הזה, אני שלשים על ילד קטן ומסכן? והיא גרועה בלשקר. כאילו, אז אני... כן, זה כולנו כזה... אתה מאחורה כזה... יש לי צורך אז לנסות שוב את הלתפוס את הקלע עם צ'ופסטיק. בואו נמשיך. כן, מה אתם רוצים לעשות? נעביר זמן בערב. בוא נמצא רק את הדרך לחדר של הקוסם קודם. אני מצאתי, לא מבינה מה הבעיה בזה. את יכולה להפוך גם אותי לעכבר כי אני בתור אחרייך? ייכנסו שני עכברים?
אפשר לעשות שני צינורות אחד אחרי השני. הוא ביקש שנבוא אבל מהדלת. אז בוא נמצא את הדרך לדלת, קדימה מידנייט, בואי. מידנייט מתכדררת בצורת חתול על הכרית. אז שיר הולכת ורימה את הכרית, אומרת קדימה, בואו נלך. את צריכה שגם אני אבוא? כן, אתה מצליח. לא, הוא אמר לחזור יותר מאוחר. שאת יודעת לאיפה? אחר כך נגלה את זה, אבל... טוב, טוב, בוא נמצא את הדרך, יאללה, מהר. יאללה, אז שיר מרימה את הכרית שמידנייט עליה כשהם הולכים. אנחנו חייבים לעשות את זה, כאילו יש משהו מאוד מעניין, או שפשוט נריץ שאנחנו מוצאים את הדרך? אני שואל. יש לכם חצי יום בערך. לא, אני שואל כאילו כרול פליי, אם זה הולך. אם אתם רוצים להסתובב מסביב. אז בוא נסתובב, אז אני אחפש אותו. מי רוצה להצטרף לטיול? לחקור מקום קסום, אני חושב שאני אצטרף. קדימה. גם אני אצטרף. בואו. אתה בטוח שצריך שאתה תצטרף אלינו. קשה לדעת כבר מתי אתה קרה. קיירו, צל תמיד קר, אתה פשוט לא מבחין בו. זו אשמתך שאתה לא רואה אותו. צודקת שירה, כמה טיפשים מצידי לחשוב שיש לי ראייה סבורה מבעת לחוש. נכון, אתה תמיד טיפשים כשאתה אומר דברים טיפשיים. כן, אני אחזור על כמה דברים בשביל עידן. החדר הזה נראה כמו חדר ריק לחלוטין, פשוט יש בו שש יציאות קטנות של מין גומחות, ואיפשהו ליד המרכז יש פשוט בור שמשיך עד למטה מעבר למה שאתה יכול לראות. אני מזכירה לכם שמלמעלה יש את השריונות של אביסטר שחוסים את הדרך, אז אני לא רוצה ללכת מסביב פה. מה, אתם לא קונים? רגע, איך זה היה בערך? אני יודעת איך לחזור לכניסה. אתם רוצים שנמשיך לחפש מהכניסה? רגע, בוא נפתח מפה. נפתח את הדלת הזאת. הדלת הזאת נפתחה בשבילך, ואתה רואה חדר ריק. הוא ממש נקי, כאילו טיטו אותו לאחרונה. שיט, למה? שיר נכנסת, מחפשת, מסתכלת ויוצאת. אתה רוצה לחפש? אם תחפש כמו שיר, שזה כישלון אוטומטי רוב הזמן הזה. אתה מחפש משהו מסוים? היא מחפשת. לא שום דבר, זה היא מסתכלת. טוב. משהו מעניין? לא. זה הבית כלא. לא. רגע, מידנייט הולך לתוך הבית כלא. זה לא רק כלא, זה כלא. מידנייט. הלום. אם אברוס לא פתח את הדלת הזאת, הדלת הזאת צריכה לסגור. אברוס. גובלינים. את רוצה מה גובלינים? מי את הגובלינים האלה? חיות נחותות שכמוהם. לא גובלין, זה האוס אלף. אברוס פותח את הדלת הזאת, ואתם רואים פה את הילד הקטן יושב ליד השולחן, קורא ספר. האוגית שלו עומדת לידו, משגיחה. אני עם הראש מתוך תיק שיש לשיר. ככה, כאילו. ילד. אתה רוצה שני דברים, אחד להראות לי את הדרך למשרד של אליסטר כדי שנוכל להגיע אליו ולדבר איתו שנקנה לך קצת זמן, דבר שני אתה כנראה תרצה לקחת מצל שיעורים ולהתחבות. הוא ממשיך לקרוא ומתעלם לך חלוטין. היא מטילה לו מיינר אלוז'ון על הספר של בלוק הרח. הוא רואה את הבלוק הרח ואז מסתכל למעלה ורואה אותך ופשוט לוקח את הספר שלו ועובר למושב הזה. היא מתקרבת אליו? שיר, הוא לא מעוניין ביחס. אתה אומר את זה? שיר, אברוס, לנסות להסביר לשיר. רגע, אברוס אומר את זה? כן. שום קול לא צריך מהפה. שיר, הוא לא מעוניין ביחס. אברוס, לנסות ללמד את שיר מה זה מרחב, זה כמו ללמד כלב לעוף באוויר, זה לא יקרה. עשיתי את זה.
בכל מקרה, הכלבים שלי טיפה שונים. שיר, שלך. אימא, דרך, קדימה. טוב, שיר מטילה מיינפלוז'ן של... אלת. טוב, שיר מטילה מיינר אלוז'ן של ספר שבו כתובות המילים אם אתה רוצה עזרה במה שביקשת בערב, דבר איתי על הספר שלו. כך שהוא רואה את האילולת ולא את הספר. והוא משלב את ידיים ומסתכלת עליו. אז הוא רואה את זה, מזיז רק את הספר, מסתכל על זה, מכניס ספר חזרה, מסתכל עלייך. הוא קם ויוצא רגע חוצה ועוד הוא הולך לפנים, אף אחד לא שומע את הדפיחות הרגליים שלו ברגע שיוצא החוצה, שם את הקלפ קלפ ואומר אז יש לכם תוכנית? יש לכם רעיון? אני צריכה שתראה לי את הדרך למשרד שלו כדי שנוכל להיפגש איתו ואני אוכל להודיע לך אחרי שאני אפגש איתו. הוא במרכז צפון הקומה. איך מגיעים לשם? דרך המסדרונות, נמצאו דרך לבד. אז אתה רוצה שאולי לא נמצא אותו ואז לא נוכל להודיע לך בזמן? זה די בעייתי. רק אל תעצבנו את הפייה ואל תעצבנו את האלמנטלס והכל יהיה בסדר. אני לא יודעת לאיפה אנשים. אנחנו לא מאוד טובים בלא לעצבן אנשים. לא שומעים אותי כי יש חוש טיילנט. פשוט תעקבו אחרי מסדרונות לכיוון צפון, אתם תמצאו את זה. צפונה. כן. אני אדבר איתך לפני, למה שקרה לך, והכל יצא. אני אשלח לך הודעה אם צריך. אני אשלח לו הודעה אם צריך. אני יכול לחזור ספר שלי עכשיו? אם אתה רוצה ממש עזרה להתגנב כמו שצריך, ולא כמו השטות שהבאתי לך מקודם, יש פה אצל, הוא מומחה. יש לו שם גדול בזה. הוא מסתכל על הצל. אני חושב שאני אסתדר. בהצלחה בלמוץ. אני מופיע מאחוריו. הוא לא שם לב אליך כי הכל שקט מוחלט. אני תופח לו על הכתף. נה! אוקיי, זה לא חכמה, יש לך שקט על כל החדר. יש לך שקט כמעט תמיד על צל אם הוא רוצה. כל הכבוד. והוא חוזר חזרה לחדר לקרוא את הספר שלו. מה יש כאן בקיר הזה? גם פה יש צינורות נחושת. שאלה, זה נראה כמו ספרייה, אין כאן ספרים כאילו? לא, זה לא ספרייה, זה נראה כמו סוג של חדר למידה, יש פה שולחנות וכיסאות. הבנתי, אוקיי, טוב. סבבה. אסור לעצבן את פייה ואסור לעצבן אלמנטים. רגע, נתקע לי רגע, אוקיי. אז בחדר הזה, עידן של הוראה, יש נראה כאילו הקירות מעוצבים או עוצבו בקסם או נחצבו ככה או נוספו להם משהו כזה, נראה כאילו הקירות עשויים מגזעי עץ שעולים, שמטפסים עד למעלה והתקרה נראית כמו שכבה של ענפים. רגע, יש פה דלת למעלה, אנחנו צריכים להגיע צפון. דלת למעלה? כן, זאתי. אפשר צפון גם מהמסדרון ולהגיע לחדר הראשי ואז מהכניסה להמשיך? בוא נפתח את זה וננסה, יאללה. אוקיי. צל נעלם לנו נראה לי למסדרון השני. צל כאן. אה, אני מצל פה, היה מתחתיי. לא, משנה, מתחת. אתה מתחיל את הדלת לחדר מעגלי, חדר... ויש פה אוסף של כיסאות, אם לכל כיסא יש את התוסף שולחן הזה בשביל עצמו, יש 10 כאלו, ואתם רואים במרכז החדר יד ארטילאית שבקושי אפשר לראות מחזיקה מין קריסטל אפור כזה. אני בוחן את הקריסטל, האם אני יודע מה זה? גלגל ארקנה. כן, אני גם רוצה להסתכל על הקריסטל. זה נראה כמו שיר שולף את הקריסטל של הסלט הירוק ובודקת אם זה נראה אותו דבר. ממש לא אותו דבר, זה מה שאתם רואים מולכם, זה כדור כמעט מושלם, כדור די מושלם, והאבן של הסלד היא גוש ג'אגד מלא שפיצים ומכוער. זה מצירת האבן של הסלד למה שאומרת. טוב, אין לי מושג מה זה.
אבל עושה, אתה גם זורק אמרת, לא? כן, אבל רציתי להגיד לרן 16 מינימום. 16 מינימום. כן, בסדר. לא, פשוט צריך להגיד 16. אז מסתכלים פנימה, אתם רואים שמת יש מה שנראה כמו אור כסוף בוקע בפנים, קצת מהלך צללים וכל מיני דברים כאלה על הקצה של, של הכדור. ואבורוס מבין שזה מה שנקרא פרופסור אורב, שזה סוג של חפץ קסום שמכיל בתוכו סוג של דאונלואוד של איזשהו איזשהו אדם חשוב ומשכיל שמכיל הרבה ידע. אני מתאר להם. טוב, בואו מלמד. בואו נראה שיר. שלום לך. אני יושב על אחד הכיסאות. אוקיי. אני מתיישב גם, אני עושה אחרי מה שצריך עושה. אבל בסדר. אז ברגע שאני רואה שאתם אתם מתיישבים, אז היד סוג של מחזיקה את הכדור וקצת מסובבת אותו לכיוונכם, ואתם שומעים קול מתחיל להדהד בחדר, מדבר בקומן, בקול כזה קצת עייף וכבד. שלום וברוכים הבאים כיתתו של פרופסור ברינג, אני הוא פרופסור ברינג המדובר ואני איזה שאחראי ללמד אתכם פה את כל מה שאתם אולי תרצו לדעת. התחומי ידע העיקריים שלי הם ההיסטוריה של הר תחתית, הרגלי טיפוח של גמדי מגן, זיהוי אבני חן באשר הם ומידע על יסודונים מסוימים מסוג של יסודוני אבן. האם אחד מהנושאים האלו מעניינים אתכם או שאולי תרצו לדבר על משהו אחר או ללכת מפה? אני לא אגיד שום דבר רע, הנושא הזה זה הכל לבחירתכם. וזה לא שהוא מפסיק, הוא פשוט לדעת אתכם מתחיל להמהם והכל שלו לרדת עד שנעלם. היא שולפת את המגן עם החריטה הגמדית עליה. אני יכול לספר לנו על הגמדים האלה. ודבר שני, כנראה היינו רוצים לשאול על הקומות, אבל אחרי התשובה לזה. יש איזושהי פאוזה קטנה, ואז הוא אומר, מה שאת מחזיקה בידך נראה כמו מגן של שבט מלרקין. שבט מלרקין הם התושבים הראשונים של הר תחתית, אלו שבנו את המקום מלכתחילה בתור מכרה לאבני חן והקימו פה את השבט שלהם והכתירו את, את המנהיג שלהם בתור המלך מלר, והוא פשוט ממשיך ככה לדבר עד שעוצרים אותו. במקומכם, אם הייתי רוצה לחפש דברים שנאבדו מזמן, הייתי הולך או לנסות למצוא את השלב האבוד. יש גם טירת קוסמים בקומה 7, למרות שההצעה האישית שלי לא כדאי לכם לנסות ללכת לשם. היינו בשניהם. יש, הוא ממשיך לדבר בלי להתייחס למה שאת אומרת. בקומה 12, הקומה הידועה בתור קומת המבוך, אולי אכן יש דברים חבויים, וגם בקומה 15 הידועה בכינויה מסלול המכשולים, קומה 16 היא המבוך הקריסטלים, ו... רגע, קומה 15 מה אמרת? מסלול המכשולים. אוקיי, כן. וכמובן שאם תצליחו להגיע, לשרוד את, את הכלויות בהר תחתית ולהגיע עד לשלב העמוק ביותר, אולי שם תוכלו למצוא את הדברים הכי מעניינים, למרות שאם הייתם מנסים את זה לא הייתי מאמר יותר מדי על הסיכויים שלכם. מה זה היה קומה 16 רק? מבוך הקריסטל. 16 זה מבוך הקריסטלים. אה, כן. מבוך הקריסטל. 16 זה המבוך? 16 זה מסלול מכשולים. ובשלושתם יש דברים חפים. מי מסתכלת על הכדור? מה אתה יכול להגיד לי על עתירת הקוסמים בקומה 7?
טירת הקוסמים של הטירה של מדגוס הובאה לכאן לפני כמה מספר מאות שנים על ידי מדגוס בעצמו, שעשה עסקה עם הלסטר על מנת למקם את הטירה שלו במקום בטוח בתוך המבוך. הלסטר הטיל עליה לחש שמקטין אותה ואת כל מי שמנסה להתקרב אליה, ומקם אותה מעל מערה של ענקים שהזיכרון שלהם נשאב מהם, ולכן הם לא יודעים מה קורה שם ולא יכולים להווה שום אתגר למדגוס חוץ מאשר להגן על הטירה מכל מיני פולשים, כי ענקי אבן לא אוהבים פולשים למערות שלהם. הוא פשוט ממשיך עוד פרטים בנאליים ולא מעניינים. יש פה... מה יש אתה יודע לגבי האבוליס שהיה בקומה גבוהה יותר? ארבע. אתה אומר ככה, אבולס הזה, ואז קומה 4, זאת אומרת, קומה 4 הידועה גם בכינויה המערות הראשונות, מיושבת על ידי שבט של אנשי דג, ו... לא, הם עברו לקומה 3. הם עברו לקומה 3, המידע שלך לא מעודכן. מתי זה קרה? לפני שבועיים, או שבוע וחצי. אוקיי, אז אני אדע לפעם הבאה שהמצב אינו נכון. מה אתם עוד יכולים להגיד לי על קומה 4? אבוליס. אין שם אבוליס יותר. למיטב ידיעתי לא היה שם אבוליס מעולם. איזה קומה היה אבוליס? לא ידוע לי על קיומו של אבוליס במבוך. אז היה בקומה 4, אבל בעבר. אתה יודע באיזה קומה יש את ה... את מה? דראו. איבדתי את חשוב. דראו. האלפים האפלים השתלטו על קומה 10 ושנייה. דרך אגב, אני רוצה להזכיר, כשהוא אומר שבקומה 12, 15, 16 אפשר למצוא דברים חברים, שהוא מסתכל על צל ועושה לו כזה. הוא אומר, למיטב ידיעתי מאנשים שעברו פה וגם חזרו, מספר, בית נידח של אלפים אפלים התמקמו בקומה 11, כן, קומה 10, מיד מתחתנו, ונכנסו שם להתקלות עם אחד עם מפלצת איומה, והם עדיין רבים איתה על הנושא הזה. וגם אמרו לי שבקומה 14 גם נכנס שבט מסוים של אלפים אפלים וניסו לתפוס להם חלקם מהמבוך. איפה אפשר למצוא את משכנו של ויריאן וולן קסיבריס? גם יש יש פאוזה ארוכה, כאילו כזה קומפיוטינג. השם הזה אינו מוכר לי ולא נמצא במאגרי המידע, אין לי מושג על מי אתה מדבר. אין ערך למלך הגולגלות בידע שלי. רגע, שנייה, חבר'ה, בואו נבקש רגע, אם השמות של כל הקומות נראה לי זה יהיה שימושי. כן, שמות הקומות. שמות הקומות מפה והלאה, מקומה 10 ומעלה. השם של קומה 9 היא ידועה בשם דוורמרקור, על שם בית הספר בעל אותו השם. תכף אתה יהיו את המלא של זה. לקומה 10 אין שם, לקומה 11 אין שם, לקומה 12 ידועה בתור המבוך. קומה 13 היא בית הקברות. קומה 14 היא ארקטור ידום. קומה 15 היא מסלול מכשולים. קומה 16 הוא לבירינת הקריסטל. קומה 17 ידוע בכינויה מעמקי הים. קומה 18 היא ון רקדום. קומה 19 היא המערות התחתונות.
קומות 19 ו-20 הם המערות התחתונות, וקומה 23 היא מאורתו של האשף. איפה יש פעילות חזקה של על מתים חזקים? באיזה קומה? יש שבית הקברות. אבל עדיף לוודא. נכון, אבל בואו, אני מסכים איתך שעדיף לשאול את השאלה. מידנייט מוציאה את הראש מתוך התיק של שיר. האם אפשר לקחת אותך איתנו? הגדרת הפעילות שלי היא בתוך החדר הזה ללמד את מי שרוצה על היסטוריה של הר תחתית ועל הרגלי הטיפוח של גמדי מגן, סיהוי של אבני חן לצורותיהן ויסודוני אבן. איך מזהים אבן חן ששולטת בסלד, או היה דף סלד או גרי סלד, מה שאנחנו מדברים, מי שאנחנו רוצים מהקומה מעל? רגע, אתה יכול לרשום רגע את את הסיכום קומות שיש לך איפשהו? אילם? רגע, עידן כתב חלק, לא? שאני פספסתי חלק, לדעתי. לא הספקתי. לא הספקת? לא הספקתי בכלל, הכנתי טבלה כדי להכניס כאן. אוקיי. אז בית הק... איראן, אנחנו שואלים את אותה השאלה שוב, ואנחנו רושמים את המידע, אנחנו נאסוף את זה. אבני שליטה של סלדים הם בדרך כלל באים בצורה של איזמרגד, זאת אומרת מין מין אבן עם שש צלעות תלת ממדית, בדרך בצבע שמתאימה לאותו סלד, בין אם זה ירוק, אדום, כחול או שחור, ולרוב בהתאם לכוחו של הסלד. או איבדתי כרגע את רול 20 או את כולכם? אני לא בטוח. אני רואה רק את עצמי ברול 20. כן, נראה לי רול 20 התנתק. זהו, גיליתי שחוץ מזה שסנפול סייקל משחקים היום, משחקים אותו זמן בדיוק, זה גם המשחק של Girls Guts Glory, שהוא הרבה יותר גדול משלנו. מה, זה אפשרי בכלל? כן, זה אפשרי. ערן, על הפעילות של העל מתים הוא מתכנן לענות? שאלת את זה ושכחתי את זה ברגע. רגע, שברתי עם רול 20. רגע, מה הייתי? כן. אבני חן של סלדים לפעמים גם מציגים שברים ואי איכותיות מסוימות בהתאם להיסטוריה מסוימת שהסלד עבר. לא ידוע לי על פעילות על מתים מיוחדת בתוך הר תחתית. אני מתמחה בעיקר בהיסטוריה, לא באירועים עדכניים יותר. אז מי אפשר לשאול על האירועים עדכניים יותר או על הפעילויות כאלה ואחרות פה? אני מציע לשאול יצורים אינטליגנטיים. בשביל לדעת יותר על קומות בהם אתם נמצאים, אני מציע לשאול יצורים אינטליגנטיים הנמצאים באותה קומה. לא, אבל קומות שאנחנו לא נמצאים בהם, אין פרופסור קריסטל אחר כמוך? לא. אין פרופסור, אין פרופסור אקטואליה. רגע, משהו. האם אתה יכול לעשות הצגה של המקום בצורה אשליה או משהו כזה? אני יכול, בתור קיומי ככדור פרופסור, אני מסוגל רק להסביר ולדבר. אם אתה רוצה, אם אתה רוצה, את יכולה גם להסביר את זה באביסל, בגמדית או או בטרן. האם יש לך מושג איפה אני יכול למצוא רוב אוף דה מג'י או איונסטון של מנפיגות? לא ידוע לי על קיומם של חפצים כאלו. מאסטר יעביר לך יותר אם אני רוצה לך. אוקיי. אוקיי. ובהתאם לזה מאסטר יהיה יותר נדירה. נכון. אלון, בוא נגיד את זה ככה. אנחנו 9, נכון? אירן, אנחנו מבקשים ממנו לחזור על שמות ותיאור כללי של הקומות מ-1 עד הסוף. אנחנו נשאל אותך את זה אחר כך, לא עכשיו, פשוט
תדע שרשמנו את זה. אוקיי. אז רגע, רק לדעתי. יש שאלה אחת נוספת. אוקיי? איך מגיעים מפה לחדר של המנהל? לא היסטוריה, איך הוא ידע? טכנית כן היסטוריה, כי מתישהו בנו את המקום. בוא נראה מה דרך הכי מהירה. אם כתבו את זה איפשהו, זה מוגדר כהיסטוריה. כתוב את זה, הוא כדור שנמצא כאן בתוך המקום, הוא לא יודע להכיר את המקום. כן, איך הוא מסתדר לך? הוא מסתובב פה? לא מסתובב, מתגלגל. אז לא, הוא מרחף, הוא מרחף באוויר, יש לי כאילו איזושהי יד כלשהי מחזיקה אותו. הוא מרחף. הוא נוכל אינפורמיישן, איך הוא לא ידע לתת לך הנחיות? אז הוא אומר, צאו מהדלת הדרומית, פנו ימינה, תעברו את הדלת ההיא במסדרון, קחו ימינה שוב, בפנייה הבאה קחו שמאלה וימינה, ימינה דרך הדלת הראשונה, דרך מגורי הסטודנטים, תעברו את הדלת הבאה, תיזהרו מבור ההשפעה, תמשיכו שמאלה דרך הדלת ודרך הדלת הבאה, תיזהרו מהחדר מעבר לדלת הזאת, עלולים להיות שם פיצוצים, תפנו שמאלה, תעלו, תמשיכו לעלות צפונה, ודרך הדלת שאחרי זה אתם צריכים להיות מול משרד המנהל. לא הספקתי לכתוב את זה. לא, אתה יכול לחזור שוב על ההנחיות רק קצת יותר לאט כדי שילידתנו היותר איטית תוכל להבין אותך. חבר'ה, תרשמו את זה בקיצורים. כן, חצים, שמאלה, ימינה, ישר, שמאלה, ימינה, ישר. אם אני לא טועה, הוא אמר עכשיו פשוט ללכת כאן. אני מניח שעברוס אינטליגנטי מספיק בשביל לזכור את זה. תראה, הוא לא קיילב. דרך אגב, אירן, ארצ'ידום זה היה 11 וברקדום זה היה 14, נכון? מערה תחתית זה 18-19, המערות התחתיות, ו-17, אם אני לא טועה, זה היה הים. נכון, ה-17 זה היה מעמקי הים, ו-13 היה בית הקברות. אז חצי אחד 9, 11, 14, ואנחנו, יש לנו את הכל. כן? אולי. זה היה הדמות הכי שימושית שהייתה לנו. כאילו חוץ מהגולגלות המדברות שימושיות, זה היה לי עדיין אין מושג מה... דיברת מהר מדי משהו שאני אכתוב את הכיפדים שלי. טוב, בכל מקרה, אני מבין, אני מעריך את הידע שלו, יש לנו עוד ידע שאנחנו רוצים לדעת. כן. לגבי ההיסטוריה של המקום הזה. כן, כן, כן. החל מהקומה הבאה, במטה, מה השערים הקרובים, לאן הם מובילים ואיך פותחים אותם? ומי בנה אותם? מי שבנה אותם זה הלסטר, האשף הגדול בכבודו ובעצמו, הוא דאג שיהיו דרכים קלות לעבור מהר בין קומה לקומה, לגבי איפה, איזה ואיך הם מכוונים, זה לא מידע שנמצא ברשותי. אוקיי. דרך אגב, רגע, שאלה אחרת, האם היו קוסמים בעלי עוצמה נוספים? כן, נוספים, נוספים. חוץ ממדגוס שהוא תושב שנכנס לפה יחסית לאחרונה, להלסטר בלקלוק שהוא הקים את המבוך, היו את שבעת העוזרים שלו שעזרו לו ולמדו תחתיו. והם היו פה? כאילו יש להם אזורים משלהם פה. כולם היו בתוך המבוך באיזשהו שלב, רק ש... בנקודה מסוימת לאורך הקיום של הר תחתית, הקשר ביניהם התחיל להתפרק וחלקם עזבו וחלקם התפזרו למקומות אחרים במבוך. תוכל לספר לנו את השמות שלהם? אני חושב שאני יכול להגיד את השמות, כן, אני יכול להגיד את השמות. זה ממש טוב בשבילך, צל. בסדר, אם יש מישהו שאנחנו צריכים לבדוק אותם? אוקיי, הוא אומר לכם את השמות. ארקטוריה, ג'זיריה קסלהרפ. רגע, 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 רגע.
אני די בטוח שאני... סבבה, אני אעתיק את זה משם. ג'זריה קסל הרפ, מרמברה נייטסטיל, נסטר, רנטנטר, או איזה שם אתם אותם. אלה ממש חזקים, איך שם רק ג'ק? טרובריאנד, טרובריאנד ומוירל. רגע, אז מי היה קרבש? קרבש זה מהקומה השנייה, אם אתם חופש את פורו אחר. כן, תן לי רגע להיות בטוח. שיש לך על הכדור סימן כזה של העיגול שהוא מסתובב. כן, הוא אומר קלבש היה אחד מהמתלמדים החדשים יותר של הלסטר, לא חלק מהשבעה המקוריים, והוא נעלם לתוך כיס בין ממדי לפני מספר, לפני כמה מאות שנים. עוד שאלה יש לי לך, למה קוראים לו? השם האשף המטורף השתרש מחוץ להר התחתית, לא למות. השם האשף המטורף השתרש מחוץ להר התחתית בתור כינוי גנאי להלסטר, כי בגלל נטייתו הקצת אקסנטרית לעשות דברים שאשפים אחרים אולי לא חיבבו באותו זמן. אוקיי. שאלה, רגע, חבר'ה, שנייה. השפים האחרים שנשארו במבוך, אתה יכול לתת לנו את המספר קומה שנשארו בו? מידע זה אינו קיים ברשותי, אני לא מעודכן לגבי אירועים אקטואליים, אני יודע, יכול לספר לכם על ההיסטוריה של הר התחתית. אוקיי, שיר גו. רגע, אני שואל אתכם בראש, אתם רוצים לספר לו שקלה בשמט? כאילו, הראש שלו פה אצלי. יש לי עדכון בשבילך לדאטאבייס שלך, למאגר המידע שלך. קלבש יצא מאחור בממדי שלו ומת כי הוא ניסה לתפוס כמה אנשים שהוא חשב שהם חלשים. וגם אתם רואים כזה דעת. בסדר, מידע חדש הוכנס לכדור. יש לי את הראש שלו בתור הוכחה. לא נראה שהוא מגיב לזה. אוקיי, יש לי שאלה אליך, אני לא חושב שאתה יודע, אבל אולי אתה יודע. איך האליסטר חי במשך כל כך הרבה זמן, אם הוא נראה בתור בן אנוש? יש מספר דרכים שבהם השפים משתמשים כדי להאריך את חייהם, חלקם נחמדים יותר וחלקם נחמדים פחות. השיטה הבאה האליסטר בחר לעשות אינה ידועה לי כרגע. מה מספר השיטות הידועות לך? הוא מתחיל להסביר על איך יוצרים קלון. אוקיי, ואז... זה מידע שמעניין אותי, אז אם אתה רוצה להיכנס לפיום... הוא מתחיל להסביר לך תהליך שאולי אברוס בקושי מסוגל לעקוב אחריו. אוקיי. שכולל מציאת הרבה חומרים חשובים ועיקריים ובנייה של חדר מסוים עם צ'יימבר מסוים שיכול להחזיק את השכפול שלך ועוד כל מיני לחשים ונוסחאות שצריך בשביל לגרום לחש לעבוד, וזה לוקח כמה דקות ארוכות. ואז עובר להסביר על potions of longevity, שזה גם חפץ מאוד מאוד מסובך להרכיב, הוא מאוד מאוד נדיר. לא ידעתי שאתה מתעניין בחיים ארוכים. כן, הוא מספר שזה גם, זה שיקוי מאוד מאוד קשה להכנה, הוא מאוד מאוד נדיר אם אתה מנסה למצוא אותו, תמיד יש את ההזדמנות שהוא, את הסיכוי שהוא לא יעבוד כמו שצריך, והוא גם ככה מתחיל להסביר על כל החלקים השונים שצריך לאסוף. זה ידע שהוא מאוד נדיר. עכשיו, אם קיירו מת, אין הנשמה שלו הולכת. בדיוק. כנראה לגובלין. יש סיכוי טוב של בית משפט במישור החוק. ואז הוא נכנס להסבר, על זה שיש אנשים שבוחרים להפוך לליץ', וברגע שהוא ככה, הוא פחות אומר את זה, ועוצר לרגע, ואז אומר, אין לי מידע עדכני לגבי התהליך לגבי הפיכה לליץ'. אוקיי, אז אני
אוקיי, מלבד שיטות, האם יש עוד שיטות מלבד שלוש שיטות שציינת? כן, יש. אלו השיטות הידועות לי. מידנאיט אומרת, כן, יש. איזה שיטה את מכירה, מידנאיט? להפוך לדרואיד רב עוצמה. ומה קורה אחרי שהופך לדרואיד רב עוצמה? הטבע עצמו מעט את התקווה שלך. When you truly become one with nature, you get the life. אותה מידה אתה יכול להפוך למנקה בעצמה. רק משהו קטן, שכחת לציין רק בעדכון לקווי קלבה, שיכול לחשוב את הראש שלו נושא שיר כהן לאחרי שהוא חוסר. אז זה כדאי לכתוב, זה חשוב. אני מניח שאת תהי שיר כואב? כן. היא בהחלט כואב. היא מחיבה לכולנו. אני מתקן את מה שאמרת, אתה כנראה לא שמעת טוב. זאת שריר כואב. שיר, שיר. עכשיו אני הבנתי את השם שלך? אני מסכים עם צל כאן, השם שלו הוא שריר. אני משתמשת בשם במה. שקט, לא להרוס לי. טוב, יאללה חבר'ה, היה תענוג, בוא נמשיך. אוקיי. הוא הרגע, הוא אמר למטה, שמאל. טוב, אנחנו לא צריכים להמשיך לחפש, אבל בוא נטייל עוד, נראה אם יש משהו מעניין. מטה או ימינה? בוא נלך ימינה. אברוס, לשאלה שלך, נכון יש לך עכשיו איזושהי שליחות מסוימת שלך שאתה רוצה לעשות? כן. תחשוב על זה שאם היית חי יותר, אתה יכול לעשות את השליחות הזאת יותר. ידעתי, זה שם הצד השני, משם מגיעים לחדר אוכל. יש מחיר לכל דבר, ברור שהלוואי שאתה יכול לחיות יותר. אני פה בתור שליח. זהו, שאני חושב שאולי באמת אברוס יודע, אולי הוא קרא בארכיון הנסתר יותר, שהדרכים היותר נחמדות לחיות חיים ארוכים בדרך כלל עולות הרבה הרבה יותר והרבה יותר קשות וצריכות תחזוק מתמיד. גם. צפונה, יש פה דלת. אוקיי, אז כאילו, כן. טוב, אתה משיג, אתה יכול להיות, אתה נהיה רב עוצמה. ברגע שאתה נהיה רב עוצמה, אתה יכול להשיג דברים שהם רבי עוצמה. בין היתר, אתה משיג הרבה כסף, כי כנראה מהמעמד. ואז אתה יכול לתחזק ולעשות דברים כאלה, אבל זה מאוד קשה. טוב, אנחנו נראה, הבנתי, בוא נראה קודם כל אם נשרוד את המבוך הזה. בדיוק, אחרי שנשרוד את המבוך הזה. אברוס מסייף לפתוח את הדלת הזאתי, והדלת הזאתי לא נפתחת. נראה שהקסם שלך נגמר. אוקיי, אז בואו נפנה הצדה. דרך אגב, קיירו, אם אתה נהיה מספיק חזק מספיק, אתה פשוט יכול לבקש מה... קסם עצמו להפוך אותך לתמיד חי. להביא משאלה. כן, מביא משאלה. אבל אתה צריך להיות מאוד חזק. וויש. אתם נכנסים לחדר הזה, ומה שנראה כמו אשף טיפלינג עם קרניים ארוכות וגבוהות, מתחיל לדבר ולהגיד... אני עושה מיינור אילוז'ן. כן, הוא פשוט אומר, שלום, אני הוא פרופסור פיגמנט, וברוכים הבאים לכיתת האשליה. שיר מנסה לגעת בו. הוא היה דבר דקו. אה, הוא גם אשליה. אני מטיל אשליה לידו. תלמיד יושב ומקשיב לו. תלמיד מאוד קטן. אני כאן זה פסל? כן. יש כאן פסל באמצע מזרקה של מה שנראה כמו... סוג של איש דג מחזיק כלשון. אני בוחן את הפסל, לראות האם הוא זה שעושה נגיד את האשליה הזאת או משהו. גלגל... כאן. אוקיי. שיר בודקת לראות אם זה פסל שהוא מאבן או מישהו שעשו לו פטריפייד. לא, הפסל אמיתי. ולא נראה שיש עליו איזשהו סימנים של הוא שגורם לקסם. הבנתי. אוקיי, אז אני
מסתכל מסביב משהו, נראה שהוא גורם לזה, שזה פשוט נראה אשליה באמצע חדר רגיל לגמרי. לא, החדר, אתה בודק את הסביבה? אני לא רוצה לבחון את החדר. אני לא רוצה באמת לבחון את החדר. מה צל וקיירו עושים בשביל לבחון את החדר? פייק על קירות. בוחן, ואני בינתיים יותר מסתכל עליהם, מחפש כיתובים, סמלים, רונות. אין פה שום כיתובים או סמלים או רונות, אבל גם כשאתה מנסה לגעת ב... יש צמחים מטפסים על הקירות, כשאתה מנסה לגעת בהם, היה דובר את הצמחים ונוגעת בקיר חלק. אבל חוץ מזה... חוץ מזה הכל מאוד אמין. אם נחשוב מספיק חזק, כמו שאפשר לעשות להשתיות קטנות יותר, נוכל גם לחדור את זה ולראות מעבר אליה. בוא נתאמץ. נתאמץ, חזק. תגיד לי רגע, אתה שומע אותי? הוא בתוך כדי שאתם הולכים מסביב, הוא פשוט ממשיך להסביר על הבסיס של קסמי האשליות ואיך שימים עם היסטוריה של התחום וממש דברים בסיסיים שכנראה שאברוס למד בקורס אחד בשנה הראשונה. שיר מנסה להסתכל דרך האשליה, כאילו לחדור אותה. גלגל אינטסטיגיישן אני חושב? אני הולך אחריך אברוס. כן, אני אנסה לפתוח את הדלת הזאת. רגע, אני רוצה שכולם יישארו ביחד כדי שלא תבלבלו אותי. הוא נראה מאוד אמיתי, חוץ מזה שקודם עברת היד שלך דרכו. טוב, נו. שיר, בואי. כן, אני יודעת, אני לא מצפיק לך מה כדי לשבור השמיעה. אתם פותחים דלת ופה יש מסדרון עם כמה דלתות. חדר סטודנטים. זה חדר סטודנטים. אם אנחנו... רגע, אנחנו לא 18 פלוס, נכון? כן 18 פלוס, מותר להגיד. מה אתה רוצה להגיד? מקווה שלא נמצא מישהו מרביץ לקוף. Here is where the magic happens. אני לא שומע את הניסוי כזה, אני לא עובד עכשיו, אבל יפה מירה. לא מכיר את הניסוח. אני מכיר ספנקינג דה דולפן, אבל בסדר. יש הרבה ניסוחים. Think the dragon. יש לי הלך, טוב. אנחנו סוטים מהעניין וסוטים בפונקציה. דבר בשם עצמך, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אברוס, איזה צד? אברוס מסע לפתוח את הדלת הזאת? קח למעלה. תראה לעשות אם אני אפתח בשבילך. ערן, כמה זמן ישבנו והקשבנו לשיעור של הבחור? עכשיו או קודם? קודם. לא, שיעור של השליה, שיעור הקודם. כן, זו החצי שעה. כן, זה מה שאני עשיתי אלם. אוקיי, אז אנחנו... יש פה דלת? לא, אני רוצה לעבור פה. הדלת הזאת נפתחת? ומה שאתם רואים לפניכם זה חדר יחסית ריק, חוץ מזה שממש מולכם יש בור וצלע בתוכו. יש בור ארוך והוא באורך של 30 פיט, ברוחב של 10 פיט, בעומק של 60, והוא מלא בזבל וניירות זרוקים, אוכל זרוק ומספר דברים לא ברורים אחרים, והוא מריח רע, אפילו בשביל זבל, הוא מריח רע. שיר מטילה על הכובע פרזנטיישן של ריח טוב, של קינמון, והיא הולכת למעלה. זה לא מספיק. בסדר, זה עוזר. מה הגובה שלו? 60. ג'ני לוקחת חתיכת מה שנראה כמו עלים יבשים, עושה ככה פוף מדליקה, מסתכלת למטה. זה בוער ביד? Anyone? Going once? צל רוצה לעשות את I'm on the sorcerer ולזרוק פנימה זדעים של אבטיח. למה זדעים של אבטיח? I understood the reference. מי נמצא במה שהיא מגדירה גפרור ומסתכלת זרעים של אבטיח? רגע, אני חייב לראות לכם.
אה, שיט, המצלמה שלי לא יכולה לזוז. הכלבים שלי כרגע מלחקים לי את היד משתי הצדדים. אף אחד לא רוצה את שיר את מידנייט בפעם הראשונה? לא, לא. גלגל דק סייב. דק סייב, וואו. הוא שורף עכשיו משהו מאוד מאוד עלי. לא, מי נהי מסתכלת למטה שזה נופל גי? מידנייט צורק את הדבר הזה למטה, לרגע יש מין כזה בלו בלו, ואז ומשהו משפריס למעלה ומצליחה לקחת צד אחורה בשנייה האחרונה, אבל משהו ירוק, כמה טיפות ירוקות עפות באוויר ואז נופלות על הרצפה לידך, ואת שומעים כזה כשהם קצת מעקלות את הרכיב. זה לא נדלק, אני מבין. לא. זה סליים כאילו? אוקיי. נראה כמו סוג של סליים. סליים. מה שנקרא, הוא המציא את המגרסה סלש... ערן, כמה זמן אמרת היינו בשיעור של הקריסטל? חצי שעה שעה. תגידו, אתם לא חושבים שזה מוזר לכם שאליסטר חי לנצח ומה שצריך לעשות עם זה, זה להיות מורה? דווקא אני רואה בזה משהו מאוד מאוד הגיוני. It's a great calling. לא יודע, להתעסק כל היום עם... בקיר ה... מה אתה היית עושה אם היה לך חיי נקרא? ידע מטורף. אני... תחשוב על זה. אני מניח שהייתי מקדיש את עצמי למטרות יותר חשובות. כמו? לא להשתעמם? על הקיר הדרום הערבי פה יש וילון קטיפה אדום, מכסה את כל הקיר מתקרה עד רצפה, ובצד ימין הרחוק שלו יש חבל כזה, תלוי מה תקרה. אז במשיכה חזקה הוילון זז, נפתח לצדדים, ואתם מגלים מאחורי הקיר הזה, מאחורי הוילון יש קיר שמצוירים עליו 15 ציורים שונים, תלויים מוסגרים, 15 ציורים שונים, כל אחד מהם ברוחב של 5 פיט, בגובה של 3 פיט, ומסודרים ב3 שורות כאלו של 5. ובכל אחד מהם יש ציורים של פשוט מספר אנשים בגלימות השף. יש משהו שנראה כמו אלפר? בוגרים לשעבר? שמות, משהו כתוב? יש מצב שזה תמונות מחזור. יש משהו שנראה כמו אליסטר, או משהו שנראה כמו קלבש, כי הוא גם היה תלמיד? שיר מסתכל יותר מקרוב, ובאמת היא שמה לב שפחות או יותר שש התמונות הראשונות, חמש בשורה העליונה והראשונה בשורה האמצעית, כל האשפים שם, כל האנשים בגליבות, לא נראים כמו אנשים, נראים כמו שלדים. פשוט שלד, בתוך גלימה. וחלק מה... בשאר התמונות רואים אותם בשלבים שונים של, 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 של הזדקנות. מיד אחרי זה הם נראים מאוד זקנים, אחרי זה הם נראים פחות זקנים וכן הלאה וכן הלאה, עד שהתמונה הכי מימין למטה הם נראים יחסית fresh faced כאלו, בני 20-30. ויש הלסטר בכל תמונה חוץ מבאמצעית, בשורה האמצעית. טל רוצה to look for six behind painting. מה רוצה לעשות? מה מה רוצה לעשות? To look for secrets behind the painting. אתה מזיז את הציור. מה? אתה מזיז את הציור. אני מתרחק אותך כל פעם משהו קורה. האם אתה מזיז את הציור? האם הוא ממולכד? גלגל investigation. או שיש לך מינימום. כן, מה המינימום של האינבסטיגיישן שלי? 20? 8 פלוס האינבסטיגיישן שלך.
אתה מיומן. לא, יש לי investigation advantage, בלה בלה בלה. אז לא, זה רק 8 פלוס היה investigation. בלי קשר advantage, disadvantage. אז זה 17 זה... ה-investigation שלי הוא... כן, 17. זהו, זה מעניין, כי במקרה של... למה יש משולש לבן וסימן קריאה מאחורי השם של אברוס למטה? רק אני רואה את זה? אתה רואה את זה כי אברוס נמצא כאן בקצר, זה נמצא כאן מימין. זה מוזר. לא, נדבר על השמות למטה. אני לא רואה את זה. מוזר. עם 17, אז אתה לא, בבדיקה זהירה אתה לא מוצא שום... שום מנגנון, שום כבל, שום סוויץ' מיוחד שמחובר לשם. אוקיי, אני רוצה לבדוק מאחורי ה... אוקיי, אתה מסיר את התמונה המרכזית. רגע. ו... נו. זה היה אמור לקרוא... הנה זה. הנה זה. Take off many things, הזמן לקץ. גלגל 1 קוף 2. או, גלגל 2. היי, זה שלי לגלגל 1. למה? זה שלי לגלגל 1. משהו עובר עליך? אתה לא בטוח מה, אבל זה מרגיש כאילו הבגדים שלך קצת צמודים יותר. חברים, אני מרגיש שמשהו עובר. צמודים יותר. צמודים יותר. אנחנו מבחינים במשהו אצלו? לא. שאלה, על הציורים האלה יש איזושהי חתימה כלשהי של איזה אומן? לא. אני מוצא משהו מאחורי זה? לא, לא, קיר ריק. האם אלסטר נראה באותו גיל בכל התמונות? כן, נראה אותו דבר בכל תמונה. גלגל אינבסטיגיישן. גלגל אינבסטיגיישן. אוקיי. אני רוצה להשתמש בזה באינספיריישן, כי זה עדיין לא יצא לי. הגלגול הזה אני אשתמש. אני לא רואה את התוצאה. אני רוצה לגלגל פעמיים רגיל. אני רואה 4. הליסטר נראה פשוט נמצא שם בכל תמונה ולא נראה שעובר עליו שהוא לא משתנה באמת עם הגיל, הוא אפילו נמצא בתמונה הראשונה איפה שכולם נראים סלדים. אוקיי, אז היא אומרת עוד איזה המצב על הפרחי של התלמודים שלו? לא תשאר כאן, מי יש בתמונה שהוא חסר? רן, אל תהיה עליי גרייטר רסטורקשן. למה? עזבי, זה לא משנה למה. מסתגלת אליך, שולפת את המקל שלה. רגע, מי נדע שגריט רסטוריישן זה לך שקר? פוינטד את כאילו זה גאולד וופן כזה? למה? אני מסביר לה את התחושה שחשתי. כשהוא מסביר את זה אני בוחן אותו לראות אם הוא נראה מוזר ומסביר. גלגל ארקנה. אוקיי. יאללה פלוס 4, אל תחזר מוכר. 20. משהו אכן נראה בו שונה, אבל אתה לא יכול לשים את האצבע על מה בדיוק. אתה נראה שונה, אני לא בטוח מול במה. זאת אומרת, המוח שלך מאחורה אומר לך This is weird, אבל אתה לא מסוגל להגיד בדיוק מה זה. האם אני חושב שיש איזושהי אשליה? לא. לסר, פועה. האם אני נראה יותר טוב? לא לפי מה שאתה מסוגל להגיד. טוב, אנחנו פשוט נסיר את ה... אני מניח שזה כללה, אז אם נסיר את הכלל נוכל להסיר אותה מחר. באיזה ציור נגעת באמצעים? אני בוחן את הציור האמצעי, לראות... ערן, מי יש שם חוץ בציור בלי אלסטר? לא, פונקספן, פונקספן, פונקספן.
זה נראה כמו רשימה. This is the later restoration. Do you have diamond dust? Do you have diamond dust? Yeah, I have diamond dust. אוקיי, נזרוק את הדיימונד דאסט. אה, נכון, פה, אין פה ביד. אני מוחק מהדיימונד דאסט. אז מידה מתרכזת ומשקיעה את הכוח הגדול שלה ולהטיל על צל גייט רסטוריישן, ולפי עינו הבוחנת של קיירו, שום דבר לא השתנה. אוקיי. אני בוחנת... תן לי רגע לחקור את זה, אני מטיל דיטקט. לא, אתה יודע מה? לא דיטקטית, תן לי 10 דקות. אז, ערן, ב-10 דקות האלה, מי יש בתמונה שאין בה את אליסטר? מי די בא? מה איתה? התמונה שאליסטר לא מופיע שם. כן. אז זו שבאמצע, מי כן מופיע שם? מה רואים? רואים שם איזה 8 אשפים, חלקם נשים, חלקם גברים, כל מיני מינים. וסוגים פשוט עומדים שם ומחזיקים את המטה שלהם או את איזשהו סמל שלהם או את הכדור שלהם ומסתכלים ככה ישירות למצלמה בפרצוף חמור סבר. האם קרבש נמצא שם? או מישהו שנראה כמו קרבש בלי ראש? אני רואה את שיר כזה לוקח את הראש של קרבש? גרגל אינבסטיגיישן. מינה ניגשת לצל, מסתכלת עליו. לא, את לא מזהה את הפרצוף של קלבש באף אחד מהציורים האלו, אבל חלקם הם פשוט שלדים. טוב, נו, היא דופקת על התמונה, על התמונות כמו דלת אחת אחת, טיק טיק, טוק טוק, טוק טוק, טוק טוק. כלום. אני בוחן בטעם את המצלירה את התמונה הזאת, לראות אם אני סולב למה שחסום בה בזמן שהוא עדיין עושה את הידיעה. מה? שוב? בוחן את התמונה המרכזית לקסם, בזמן שהוא עושה גם האידנטיפייר, עכשיו אנחנו נוכל לעבור איזה שהוא עושה. לא נראה שהתמונה עצמה גם מכילה איזה שהם סימנים מיוחדים, פשוט ציור. אוקיי, ואחרי 10 דקות האידנטיפייר שלו זה מה שהוא אומר לו? אברוס מטיל האידנטיפייר על צל? לא שמעתי. כן. אוקיי. אתה יודע, מה שאתה מקבל זה לא... מה שאתה מקבל זה הילה חזקה של abjuration. דבר ראשון, זה איזשהו לחש מסוג כזה מאוד מאוד חזק. ומה שאתה יודע עליו זה שהוא... האפקט אמור... לעזור לאנשים לא להתקיף. Sanctuary? יש עליי Sanctuary? זה אמור לעזור, זה אמור להכריח את מי שזה עליו לא להתקיף. כן, זה אמור לגרום לך... אז צל, תנסה לתת לי אגרות בזריז. אני מנסה לצאת לשיר אגרוף זריז. בכל הכוח, אבל אל תרחם. גלגל התקפה? לא, זריז, זריז. Use dexterity, עשה לי טוב. הוא מנק, הוא משתמש בדקסטריטי. לא, המנק הזה משתמש בסטרינג. עדיין יש לו הרבה דקסטריטי. נכון, אבל זה עדיף. הוא תמיד יכול להשתמש בכוח ולהגיד שהוא משתמש בדקסטריטי. 15. אני חושב שזה לא עובר את השירים של שיר. כן, השאלה אם הייתה לו בעיה לתקוף. את רואה שהתנועה שלו קצת איטית יותר מהרגיל, אבל הוא פוגע בשירים שלך. אתה זז לאט. אני זז לאט? זאת אומרת, slightly more sluggish, זה כאילו צל תחת השפעה קלה של אלכוהול. עשית משהו? או שהוא לא תקוע בתוך בריכה של דבש? אני יכול לדעת את הרמה של הקסם הזה? כן, אני יכול לדעת מתי זה נגמר? It's beyond you. לא, אני לא רואה שום הבדל בהתקפה. טוב, אוקיי. צל, בוא נעשה את זה ככה. תן לי אגרופים עד שנראה שזה משהו שכנראה היה פוגע ולא פגע. טוב, שנייה.
מטיל דיספל, אני מטיל דיספל, שנייה, אני מטיל דיספל על זה. גרגל הבלתי צ'ק. אני יכול לסרוף על זה אינספיריישן? כן. רגע, מישהו עם 10 רמות ברוג ושתי רמות בברד, יכול להטיל את זה עם מינימום של 10 לקובייה, כי יש לו פרופישנסי ברוויבל טאלנט, נכון? מה, מה, שוב? זהו, מעילה הוא קלט משהו במכניקה. תיאור מצוין. כן, אתה מטיל דיספל מג'יק, תמחק את הלחש, ואתה עושה את זה, וממה שאתה קולט ממנו, שום דבר לא השתנה. זה היה חזק מדי. עוד אגרוף. האם הוא יכול להניח את הדוריישן של הקסם הזה שהוא פועל עליי? כן, 24 שעות. בזמן שהם עושים את השטויות האלה עם המכות, אני מוציא את הטיבס טול שלי ואני מנסה כאילו להציץ מתחת לתמונה, כאילו אתה יודע, בזהירות, בלי לגעת בו או משהו כזה. אין בעיה, אתה מפרק את מה שמחזיק אותה, אתה מוציא את הגב ואתה רואה ששם פשוט קנבס די רציני למען האמת, זה בערך ככה גודל. וזהו, פשוט קנבס ממוסגר. ואני בוחן את זה, זה לא נראה ששם איזה פתח או איזה משהו... יש לי קצת יותר מדי כלבים מתחת לשולחן. ואני בוחן את זה, לא נראה ש... מה? אחד אחד. מעבר לקנבס חוץ מזה, אני לא... אם אני בוחן אותו, זה לא נראה שיש... אוקיי, יש לך עוד דברים מעבר, נכון? שנייה רבותיי. It's a chair! כולה שאלתי אותו את זה, אם הוא יענה, סבבה, נחזיר את זה. It is a chair, או a portrait. סבבה, אתה מחזיר את התמונה. רגע, לפני שאתה מחזיר את התמונה, אברוס חותם מאחורה. אבל בשמו של צל. זה הכל. ונדליזם. אברוס חותם מאחורה, צל היה כאן. כן. המלך היה כאן. אני עדיין בטוחה שככה נראים התלמידים שלו שציירו אז היום. יש שום הוכחה, שום דבר שאומר שזה האמת, אני בטוחה. זה הכל. אוקיי. אנחנו מסתכלים. מינה מסתכלת על אברוס, עושה לו ונדליזם. את עושה יותר. אברוס פותח דלת? אני מתאמן אם את רוצה לעקוף את אברוס בוונדליזם. Please open the door. אז אברוס פותח את הדלת, וכבר כשהוא פותח את הדלת אתם יכולים לשמוע פיצוצים מגיעים ממורד המסדרון. חכו רגע שאתם מתקדמים. אפשר לראות אנשים עם ראיית חושך יותר ארוכה, באמת יכולים לראות שההיכל מעבר מואר על ידי כמה גופים מרחפים, זאת אומרת לפידים שבוערים בקירות, ואתם רואים כמה אשפים באמצע של דיול. זה די ברור, הרצפה חרוכה, יש שמועות של פיצוצים ובושים של קסמים עפים, ואתם רואים גם סימנים על הקירות, וכן. זה הילד הקטן המצבן? תגיד מתי אפשר להתקדם. כן, אנחנו נתקדם. אוקיי, תעצור גם בכניסה להיכל. אז מה שאתם רואים שם... רגע, זה נראה כאילו הם פשוט משתמשים באבוקיישן? וכל מיני דברים. אז מה שאתם רואים שם זה באמת שלושה אשפים עומדים שם מול טיפלינגית אחת שמנסה כנראה להילחם עם, כי כולם עליה, ואתם רואים שהיא הצליחה לגרום להם נזק, אבל הם די גומרים אותה, ואז אחד מהם פשוט כאן מרים את המטה שלו להטיל עוד לחש לכיוונה, והיא פשוט צועקת להיכל, אני נכנעת! ואז המטה עוצר, וכל שאר הקוסמים עוצרים, ואז הם פשוט מחליקים לאחור, כל אחד מהם, כאילו, כמו הם עושים, אני מעשה גרועה, ופשוט הגלימה שלהם נהיות אפורות, והפנים שלהם נהיים אפורים ומופכים לפסלים. ואתם רואים את הטיפלינג הזאת, ככה נשנת על הרצפה. את בסדר?
מי אתם? תלמידים חדשים? לא. אנחנו סתם מסתובבים פה. עשיתי עסקה עם אלסטר. הרן, אתה יכול... אלסטר, אנחנו פה מסתובבים. איך... רגע, אחד אחד. רק שנראה מי בדיוק אנחנו רואים. מה אני יכול? לתאר יותר. היא נראית כמו זדה, יש לה קרניים ככה מוקלות לאחור, פחות ככה עד הכתפיים שלה. היא לבושה בגלימות כחולות ומחזיקה מטה ביד שלה. הגלימות די מסתירות את כל שאר המבנה גוף שלה, והיא נראית גבורה. אבל הוא דוחף את קיירו. תעזור לה! אני בסדר, פעם הבאה אני אהיה מוכן יותר, בסדר. את רוצה עצות להילחם נגד קוסמים? יש לי ניסיון. בבקשה, את נראית, זה נראית כאילו זה יכול לעזור, אני אומר ואני מוציא Healing Potion שקיבלתי. בריז! בריז! אתה נותן לה הילינג פושן אמיתי? כן, אני מביא לה הילינג פושן אמיתי. היא לוקחת את המבחנה, לוקחת את המבחנה, מסתכלת עליך, פותחת את המכסה. זה בסדר, אני לא מנסה להרעיב. ועדיין ככה סוגרת את זה ופשוט שם את זה באחד הכיסים של הקדימה שלה. מגיע לך! בסדר, תשימו בגלימות. את תלמידה הרבה זמן כאן, כבר? כמה שנים? מי אתם? אני קיירו סולפייר, אני אקבל את זה יקידה קטנה. אלה הם אנשים שמסתובבים איתי. בזמן הזה אתה רואה את אבורוס כזה תופס את מידנייט ופשוט מתחיל לגרור אותה אחורה כזה. שקט חתולה! אתם יכולים לקרוא לי מערבולת. מערבולת, איך אתם הסתלמד? איך אני... איך... מה הייתה שלה? תדע לך שאני נעלב. עד עם קיינים שמחים מהשאלה הזאת. מה הייתה השאלה? אחד עם הקסם דיספל מג'יק. שוב, איבדתי כמה מילים. וואו. איך אתם הקסם דיספל מג'יק? כן, אנחנו שומעים. מה? שוב? שוב, אתם מדברים שלושה בת אחת. איך אתה עם דיספל מג'יק? איך את עם דיספל מג'יק? מה זאת אומרת? אני מקריא את הלחש. יכולה להתקיל עליי אותו? לא הכנתי דבר כזה היום. בגלל זה כי היא נכשלת. הכנתי, זאת אומרת, הכינה קאנטר ספל, כי זה מה שעושים כשנותנים לך לחשים באותו זמן. לא, את פשוט... את לא יכולה להכין קאנטר ספל מול שלושה קוסמים. אתה מודע לזה שאפשר להטיל קאנטר ספל יותר מפעם אחת, נכון? נכון, אבל מה שאת צריכה זה... לא, את לא יכולה בטווח הזמן שיקח להם להטיל עלייך. לא יכולה להטיל את זה יותר מפעם אחת. ומה אם אני מטילה שני לחשים בו זמנית? איך אתה עצרי? לא מספיק, בשלושה. לא, שיר אומרת לה, לא לצד. אילם! ובכן, בשביל זה אנחנו מתאמנים פה כדי ללמוד טקטיקה. אני בכל מקרה אני חייב להגיד שהגענו לקראת הסוף, אז לא ראינו הרבה, אבל זה נראה שהתמודדת לא רעה שם. כן, זה לא המבחן הכי קל שיש במקום הזה. את... תל מזועזע, כאילו מזועזע מההתנהלות של קיירו. איפה ה... עתי העבד שלי וזהו. איפה ה... איך את מעיזה להיות חלשה כל כך? איפה הקיירו הסטנדרטי? אני לא מבין את זה. מידנייט ברשת התקשורת הטלפתית. סך הכל רד-הד, פיס אוף סטופד מייל! שקט אתם, צאו לי מהראש.
גו קיירו. צל, שאלת מכירה את המלכודת שהפעלת, אבל היית יודע איך לעצור. אני שואל אותה לגבי הקיר תמון. נקטעת. הלו? הוא אמר שהוא שואל אותה לגבי... הוא שואל לגבי הקיר תמונות. מה הוא שואל? מי מכירה את זה? מה היא יכולה לספר עליו? זה תמונת מחזור של המחזורים הקודמים. הוא פשוט, הגאון הזה כאן נגע בו וכנראה שקרה לו משהו. נגעתם בציורים. הוא נגע בציורים. אף אחד לא אמר לכם לא לגעת בדברים במאורת קוסמים? לא, צריך לגעת בדברים, וככה מוצאים את כל המלכודות. היא מסתכלת על שיר, במבט כזה, קצת מזלזל. אני מסתכל עליה עכשיו, מסתכל עליה. ואז מסתכל על קיירו. Is she for real? אני, לצערי. מידנייט מרימה את הראש מהידיים של אבא רוס. כן, עד כדי קר מטומטם. תקשיבי, אני מקווה שאת לא שופסת אותי לרעה על הדבר הזה. זה פשוט סיולד. אני יותר לוחש לה את זה, כן? אני יותר מתקרב בפשוט לוחש זה שאין לו זמן, אבל אני אומר... ובכן, אפשר לשפוט אדם by the friends he keeps. אני לא הייתי אומר שהם חברים, הייתי אומר יותר מכרים לדרך, אבל בכל מקרה, קצת קשה למצוא אנשים שיסכימו לסתובב איתך ללב המבוך כזה. אני כמובן לא חושב שלהם, היא חלוכה שאתה חזרה. למען האמת, אני מסוגלת להבין את זה. וזה עושה לטיפלינגית רנדומלית שהוא מוצא! אין, כאילו הוא כל כך רודף אחרי טייל. מזל שהוא לא רודף אחרי כנפיים. יש כמוהי כנפיים, לא ראית? בכל מקרה... את נראית כמו איזה שיודעת כאן דבר אחד ושניים, אבל כרגע החבר'ה כאן צריכים לדבר עם ה-Headmaster, אבל אין אפשר אולי לדבר איתך אחר כך, אם תהיה כאן באזור. אני פה עד שנמצא דרך החוצה. דרך החוצה? כן. דרך החוצה מאיפה? מהבית ספר הזה. את... את תלמידה כאן? כן, זה לא היה ברור? זה ברור, אבל... אתם לא? אנחנו לא. אנחנו... ונתנו לכם ככה סתם להסתובב בתוך בית הספר. אוהבים אותנו. ביצענו איזושהי טובה קטנה למנהל, נפתענו מאיזה בונדבל אחד, לא עושים עניין רציני. למה את רוצה לצאת? הוא הסתכלת על אברוס. אתם מדברים פה על הלסטר בלקלוג. הוא לא חושב שאהבה נמצאת ברפרטואר שלו. למה את רוצה לעזוב? בינינו, רמת ההוראה פה לא ברמה שציפיתי. אבל את מדברת... למה את לא יכולה פשוט לעזוב? דבר ראשון, כרגע אחותי עדיין בעונש, אז אני לא אעזוב בלעדיה, ו... כל פעם שאני חושבת שהגיע הזמן והגיעו מים עד נפש ואני אעזוב את המקום הזה, אחת ולתמיד, מגיע המנהל ואומר שהכל יהיה בסדר, והוא לוקח את התלונות שלנו לתשומת ליבו והכל ישתפר ו... שוב. כמה שנים את פה? שנייה, יש לי פה שלטם ליים? כמה חודשים? בכל מקרה, חשבתי ש... זה אמור להיות בית ספר עם רמה, היא באה להסתרו זה שהמנהל כאן או שמורים לראות כאן דברים רציניים. אולי הוא יודע הרבה, אולי יש לו הרבה ניסיון, אבל כנראה שלא חולק את זה יותר מדי, או לפחות לא יודע איך להעביר את זה. אתה יודע, יש הבדל בין לעשות דברים ובין להיות מורה טוב. תגידי לך שקיירו שלנו הוא מורה מדהים. כן, הנה, דופקת לך מבט של... עצירת מיד גיים, אפשר בבקשה לתת לקיירו אינספיריישן על העובדה שהוא כאילו באופן מאוד חופשי swings both ways, אני מאוד מכבד את זה. לא swings both ways, חת מעצבן שכמוך, אדם דושך, טיפשי הזה יש לו אשליות, והוא
הוא כנראה שמע את השם שלי כי אני מאוד מפורסם והוא עכשיו בהשראות שהוא מכיר, זה מאוד רגע, איירו, אבל היא אמרה שאחותה בעונש, הדראפטול שבעונש לא נמצא כבר בתור פסל 200 שנים? עוד פעם, מה אמרת שיר? הדראגונבורן. כן, אמרתי, אחותה בעונש והדראגונבורן בעונש כבר 200 שנה, זה לא אומר שהיא תהיה תקועה פה כמה מאות שנים? אני לא חושב שהדראגונבורן זה אחותה. נכון, אבל... מי נד מוציאה את הראש מאבאוס? אז האחות שלך זה המדוזה או... קיירו, למה אתה חושב שזה לא יכול להיות אחותה? אולי יש לה אבא מאוד שובב. פעם דרקון, פעם שדה. כן, תביכו שיש להם אבא אחד ולמרות שונות. נכון, אני מכירה מישהו שיש לו ילדים ויש לו חצי אורק וחצי אלפית באותו אבא. אוקיי, מערבולת, את יודעת באיזה אזור המנהל? אולי נוכל לכוון את שאר החבר'ה שלי כאן שילכו לפגישה שלהם. אני כבר יודע את הדרך ואני... המשרד של המנהל נמצא צפונה מפה, בדיוק ליד היכל העונשים. זה גם הדרך למעונות, התכוונתי... לא, באמת, זה לא הדרך למעונות שלה. אז... אז למען האמת, אם אתם כבר הולכים לשם אני אלווה אתכם, נראה מה שלום אלימות. מידנייט נמצאת בתוך התיק של אברוס עכשיו, כי הוא החזיק אותה, אז היא נכנסה לשם. עם הראש... לא! עם הראש... רגע, לפני שנתקדם מערבולת, איפה אני יכול אולי לפגוש אותך אחר כך, אולי אני יכול לנסות לעזור לך עם המצב שאת נמצאת בו כרגע? איך אתה בדיוק מתכוון לעזור? אני לא יודע, אנחנו צריכים לדבר על המצב ונראה שאני יכול, אבל בינתיים זה לא נראה שיש לנו הרבה זמן. חבר'ה כאן צריכים להשתמש. אני נמצאת, החדר שלי בחדרים הדרומיים, פשוט מצביעה לכיוון המעבר שממנו הגעתם. תדפקו על הדלת הצפונית. אל תדע קיירו, אני אעזור לכם להיפגש. מינה נגדת, מושיטת היד, אני מידייט. אני הפמיליה של מדוק. מדגוס. היא פשוט ברגע שאתה שיטת היד וככה, אוקיי, the nice cat person is cute and fluffy, והיא לוחסת ככה את היד, ואז את אומרת, הפמיליה של מדגוס, היא פשוט מושכת היד חזרה. את שייכת לא? טכניקלי, yes. אז תגידי שלא התכוונתי לעשות שום דבר, את הצעת ללחוץ היד, אני לא צריכה שום צרות איתו. אם אני יודע איפה הוא נמצא, הרבה זמן לא ראיתי אותו. אוקיי, כן. היא מסתובבת לאב הרוס ואומרת, ככה אתה הופך טיפלינג אדום לטיפלינג ורוד. אז עכשיו שאת בצע ורוד, תקשיבי, לעשות דיספל, לעשות קאונטרספל זה לרוב חסר טעם, עדיף לא להיות מטרה מההתחלה. את מוזמנת לנסות בעצמך. לא, אני פשוט בזמן הזה שהם קיירו מפטפט עם הבחורה הנחמדה שלו, אני רוצה לשלוח סנדינג. למי? אחד לבני, העוזר הנחמד של צל, אני רוצה להגיד לו לחפש, בשמו של צל, לחפש רופ קליימינג, זה דבר ראשון. אני חושב שאתם רגע לנסח את זה? לא, הוא פשוט אגיד לך, מה? מי זה? אתה עובד עם צל? אם הוא רוצה משהו, שיבוא ויגיד זה בעצמו, אני לא חייב לך שום דבר, לך תזיין את ה... לפחות כאן זה נגמר. כן, אני זוכר איזשהו קוד שדיברנו. הוא קיבל קוד סודי לצורך האנדינג הזה. והודעה השנייה, יותר כיפית, לבלאקסטאפ.
אוקיי, מה אתה רוצה להגיד? תנסח את זה. לא, אתה מקוטע. אוקיי, תעשה זה לאט לאט ואולי אפילו תכתוב את זה. סבבה. אז אנחנו במבוך, פגשנו את הליסטר, הוא נחמד. מה עם הנעליים של צל? זהו? תזכיר מה צל בדיוק ביקש? בוט אוף ספיד. זה היה פחות או יותר אתמול. כן. אנחנו מאמינים שהיא עובדת מהר. הוא ביקש שלשום, לא אתמול. שלשום. אוקיי, שלשום. אני יכול לעשות את זה. אני לא עובדת בשבילכם. זהו. בסדר, אנחנו נותנים לאינפורמציה. אני חושב שאיך שתגיב זה אני לא אחראית אקוויזישנס, יש אנשים שמטפלים בזה, אני מאוד עסוקה. וואו, היא הרבה יותר נחמדה ממה שאני הייתי אם הייתי במקומה. Don't ממש, don't sending again unless urgent. לא יש קשר, פשוט אל תפנה אם זה לא דחוף. Don't call me, I will send you. Don't send me, I send you. מערבולת, רק דבר אחרון, לפני שאנחנו part ways. אני הייתי שמח להשאיל לך את הפמילר שלי כדי שנוכל לשמור על קשר ואז אני יכול להודיע לך כשאני מגיע או לשלוח לי עוד פעם. אל תדאג, אני אשלח בשבילך הודעות. בגלל זה הוא דואג. רגע, מה אתה עושה בדיוק? פוף עוקץ? כן, פוף עוקץ, תרצי לשלוח לו על זה שהוא דביל, אבל הוא מחפה על זה מאוד בקולט, אני אומר, ואני כאילו מזין את הטען והוא נהיה בלתי נראה. אז אתה עושה כזה פוף, הוא מופיע אימפ מרחב, כאן נפיף בקטפיים שלו האוויר, והיא כזה... לפחות אבל הוא לא נראה, את לא תצטרכי לסבול את השיעור הזה. כן, אבל הוא ממשיך להריח כמו גופרית. היית מטפה שהיא תפלינג בזה. מינלט שואלת, אבל את לא טיפלינג בעצמך? כן, או לא הבנתי מה הבעיה בזה? כן, אני, זה דע, זה לא אומר שאני מריחה מגופרית כל הזמן, אני דואגת להיגיינה עצמית. לא מטיפה? מינלט פונה לקיירו, קיירו, אני יכולה לשטוף את עוקץ? תרגישי חופשי, ואני הייתי מציע לך להפסיק עם הגזענות שלו, שצולה. שיר מתרחקת ממידנייט ועוקץ. אני פשוט זורק לחתולה את עוקץ, את האימפ כזה. הנה אני מסתכלת על עוקץ. You are mine. אז אני חושב שאם בגיבה לזה, זה... טוב, אני מניחה שאם יש כאן יצור בלתי נראה שלא מזיק, אני לא באמת יכולה למנוע ממנו לעקוב אחריי, אבל הוא לא נכנס אליי לחדר. אוקיי, בכל מקרה אז תדעי שהוא יהיה בפרוסדור איפה שתגידי לו להיות, והוא יהיה, התפקיד שלו יהיה להעביר הודעות. שמעת איזה עוקץ? עוקץ חלק מהטלפאטיק בונד? לא. לא עכשיו, צריך להוסיף אותו. שנייה, באמת נשלוף אותו. למה אין לו טוקן כמו שצריך? רגע, זה וזה ואימפ ויש לו וזה אמור לעבוד. That's nice.
רק שהוא עושה גדול מדי. טוב, בכל מקרה, אוקיי, שמעת מה התפקיד החדש שלך? כן. נעקוב אחרי הבחורה? אני הולך לצמיד אלייך יצור בלתי נראה שאני יכול להסתכל דרך העיניים שלו עלייך בזמן שאת מתקלחת. אתה אומר את זה כאילו או שאת אומר את זה out of play? אני אומר את זה out of character. אוקיי, לא, אז אין character, אני אומר פשוט, הוא פשוט יכול להישאר בפרוסדור מחוץ לחדר שלך, אם נרצה ליצור איתך קשר הוא ידפוק לך בדלת, ואם את תרצי ליצור קשר פשוט תפתחי את הדלת ותקראי לו עוקץ, הוא יופיע. כן, גם בלי קשר לדבר הדוחה הזה, גם בלי קשר לקשר שלו או לא קשר לך מנטלית, הדבר הדוחה הזה לא נכנס לחדר. הוא מכר אותנו בשנייה, בדקה, הוא ראה אותה ובום! אתם לא יודעים מה לחשתי לה, כן? זה לא משנה, אנחנו שמים לב להתנגדות. אין בעיה. בכל מקרה, אוקיי, קודם כל לא... אני לא למדתי על עוקץ גם ככה. פשוט אני לא... עדיף שלא הציגו לו... בואו נדבר על מדרג מה... רגע. יש כאן את קיירו, לא, יש כאן את האדון של קיירו, שקיירו פחות או יותר גרבלס בפור הם, אוקיי? האדון שלו לא פה. עוקץ. מה? האדון שלו לא פה. כן. אוקיי, כן. יש את עוקץ, שקיירו מוציא עליו את כל האגרסיות שיש לו, הוא מתאמר עליו כאילו הוא הפטרון שלו. ואז... הוא עכשיו מראה, כאילו במשך הרבה זמן הוא הראה לנו כמה ש... אוקיי? שוב לא... כמה שמה? כמה שאומר מה הוא חושב עלינו ביחס לעוקץ, ביחס לעצמו. ועכשיו הגיעה בחורה. פשוט תשימו לב למדרג, מי חשוב לחיירו מתי ואיך. דרך אגב, אני חושב שזה מסביר למה קיירו כל כך עצבני. וואו! טוב. מינן מתקרבת לקיירו בבקשה טלפתי, אתה בטול? אני פשוט אני רוצה להזכיר לכם שהפעם האחרונה שקיירו זכה לפרוק את האגרסיות שלו זה היה אי שם בווטרדיפ וכבר שמענו על זה שירים בכל מיני טברנות. בכל מקרה, קיירו הוא כחול והוא לא יכול להסמיק, אבל הוא נהיה קצת יותר תחלת, הוא פשוט מטטה את מידנט ואומר, טוב, קדימה, יש לנו עניינים לעשות, אנחנו נפגוש אותך יותר, נכון? ובואו, אנחנו מבזבזים זמן, ונתחיל להתקדם. מידנט פה, לעוקץ. עוקץ, אתה פה? עדיין, כן. אתה אוהב מים חמים או מים קרים באמבטיה? מה זה משנה? אנחנו הולכים לעשות לך אמבטיה, שאלה איזה טמפרטור המים אתה אוהב? אני עמיד לטמפרטורות? אבל השאלה אם אתה נהנה ממים קרים או אתה נהנה ממים חמים? אני חושב שקיירו יכול להרגיש אותו מסתכל לכיוונו ורק קיירו שומע בראש שלו מה אחת הוא להראות על ממני? היא הולכת לתת לך מקלחת. למה? זה נחוץ? זה לא נשמע רעיון טוב. זה די נחוץ, אתה קצת מסריח מגופרית. זה ריח הטבעי, זה הרומה הטבעית של סטנים. כן, בכל מקרה תעשה מה שאחת הוא לא אומרת. בסדר. רק עוקץ יודע זה, רק עוקץ וקיירו יודעים את זה. כן. ك
כן, בוס אומר שאני צריך מקלחת, אז תעשי מה שצריך. צריך להפוך להיות גזע. יורא לך, מחר אנחנו נעשה לך מקלחת ונשים לך פפיון על כל קרן, אחד על הזנב, שתהיה יפה, ונבשם אותך, הכל יהיה בסדר. אני קורא לך לראות, הוא קופץ למימד שלו, כי הוא נהרג ממשהו, שני פפיונים. בידנאי, אם את רוצה, יש לי כמה נוצות להביא, אבל נוסיף לו. אני יכול להכין את הקסם הזה שיכול להכין דברים, אני יכול להכין בדים, היא פונה ללכת ואומרת, רגע, לפרדים דרכנו, לא אמרת שאתם רוצים להגיע למנהל? לא, אתה מדבר איתך שם, אמר שאתה תביא אותנו. אני אחליט לבדוק מה קורה עם אחותי בכל מקרה, אז אפשר. אוקיי, יאללה, הולכים. היא ניגשת ופותחת את הדלת. תזיז את הדבר הזה למקום נוח. והיא מתחילה ללכת ראשונה, וכולם גלו יוזמה. בלינק. יוזמה? כן. יוזמה. ערן, את השעה של ההרצאה על הקריסטל זה, אפשר להחשיב בתור מנוחה קצרה? לא. טוב, נו. אפשר את השעה ש... אוקיי, לא, את האוכל. טוב, נו. אז לא עשית שום מנוחה. אני חייב כבר, אני כאילו ב-11 כבר חייב לעוף, אז... כן, זה יהיה רק סוג של הכנה לפעם הבאה, ו... ואז... הוא 20 באינישטיב. What are we facing? We are facing... אתה רואה שחר? שחר? פיירו בלי 20 עדיין לפני שיט. מג'יד, כן, סוף סוף. שנייה. אני רוצה לבטל את האוטוסורט. אלרט! אז למען האמת, אלרט לא יעזור לך פה, כי אתה לא רואה איזה מגיע. אתה פשוט לא רואה את זה. אבל I can't be surprised. אבל אתה לא רואה את זה. זה לא משנה. It's unseen. הביט הזה פשוט. זה לא משנה. שחר, זה מאוד פשוט, משהו קורה, אין לך מושג מה קורה, אתה פועל לישון, אבל אין לך מול מה לפעול, אז... כן. הפיל הזה פשוט. אבל גם אם אני לא רואה אותו, כי אני לא רואה את הפיל, אבל הפיל אומר, I can't be surprised. You are not surprised, אבל משהו קורה. שיח תפיל, כתב אותו לא נכון. שחר, זה פשוט. זהו, אם אתה רוצה לפרש את זה ככה, אז you can't be surprised while you are conscious. You are not conscious of this. לא, שרן, זה לא יכול להצטער, אני לא מקבל את זה. אני לא מקבל את זה. ערן, תן לו לעשות את האקשן שלו, אל תגיד לו מול מה. אוקיי, אתם הולכים למסדרון, מה אתה עושה? אין שום איום, אין שום דבר, מערבולת מובילה אתכם, אתם רואים מסדרון שהוא מכיל כל מיני עמודים, שנייה בוא נפתח שלוש את התיאור המלא של זה, כן, יש פה עמודים, בעמוד הזה ממוקם בתוכו, יש מין גומחה קטנה, ובתוכו תלוי סיר קטן, מבעבע, ו... וזהו. אוקיי, אז אתם הולכים בינתיים, מערבולת מובילה, אתם רואים שהיא לוקחת צעד אחד, ואז היא קולטת משהו מימין, ואומר, וצל ומידנט כנראה שומעים את זה כשהיא פשוט אומרת ניילס? ו... מה המילה שאומרה? ניילס. ניילס. נהיה. קורא לי כמו משהו שיש לי בפתקים. רגע. ערן. כן. יופי. היה שורה, מילה, משפט שרציתי להגניב אליה לפני כל זה, והייתי רוצה להגיד זה לפני סיום השידור. כן. אז מה שהייתי רוצה להגיד לתוך כדי שאני צועד לידה, אז אין רגע לפני הרולינג אבנישייטיב, זה סוג של להגיד להכי בשקט שאני יכול. אני חושב שקיירו מחבב אותך,
זה אומר המון לזכותך. הייתי שמח שתדעי שהייתי מאוד מאוכזב אם היית פוגעת בו. He's a really good guy. אתה עושה זה בנימת אינטיס גייבו על break your legs? לא בסגנון נאומי שכזה. סגנון ביגו טו הים. אוקיי. אז מה שקורה זה שהיא הולכת, נראה שהיא הולכת ישירות לכיוון הסיר הזה, ואז היא מסתובבת הצידה, אומרת ניילס, ושלושה חצי אנרגיה מגיחים מצד ימין, מתוך איזשהו גומחה איפה שהקיר מסתובב, ופוגעים בה, שינק שינק שינק, נכנסים לתוך הגוף, והיא נופלת חסרת הכרה. ופה אנחנו נעצור לפני המפגש הבא. כן, משום מה זה גגל לי לג'י-אם, אבל זה היה באמת שלושה מג'יק מיסייל, אז כל מי שיודע להטיל לחשים מזהה את זה. אין לה שילד מוכן. לא, היא כרגע סיימה קרב קוסמים וכמעט כיסחו לה את הצורה. והיא גם הייתה סופרייז. זה אולי היום. או שאין לך אלרט. לא, weapon of warning יותר טוב. I told you. אוקיי, אני פשוט אתן לכם, אני אשאל אתכם, האם למישהו פה יש איזושהי סיבה לזקוף לעצמו אינספיריישן, לפי אחד מהתנאים האלו? כן, אני אוסף אותם. לפי מה? לפי שימוש לא הגיוני, לא חכם במערכת תקשורת של מכתבים. אני אקבל את זה, כן. אז יש לך יותר מדי? יש לי שישה עכשיו. אוקיי, אז אני סופר, יש לי חמישה. קמפיין גולד כי חקרנו על ההר? כן, אני חושב שזה עוזר לכם. אבל בואו נסתסק על קמפיין גולד בתור הדבר האחרון, כי אז מי שלא יקבל, יקבל את זה. לשיר יש משהו אפלו שלה שהוא I will do anything to win fame and renown. היא כתבה בתוך הדטאבייס של אלסטר שהיא הרגה את אחד מהתלמידים שלו. טוב מאוד, כמה יש לך? עד עכשיו כמה יש לך? יפה, עכשיו היה לי 0 עכשיו 1. אוקיי, מצוין, מעולה. אנשים תבזבזו זה כתוב מסכים יותר שלו. עוד מישהו רוצה לזקוף יוזמה? עוד מישהו רוצה לזקוף לעצמו? איך כותבים פפיליון באנגלית? וואלה, שאלה טובה. זה בוטאי, זה בוטאי, לא? כן. לא, כזה שבוטאי. זה ריבנס משהו. כן, אז ריבן. פפיון כותבים גם באנגלית. וואלה. ככה. לא, זה סוג של כלב. לא, כותבים בוטאי בשביל פפיון. לא, פפיון זה זן של כלב פשוט. לא. אילה? כותבים בוטאי. אלון, האם יש לך משהו לזקוף לטובתו אינספיריישן? הדבר היחיד זה כי... לא, זה לא זה. עכשיו בוא נראה, כאילו קמפיין גול גילינו על הזה, זה אחד. כאילו למדנו דברים על העולם, שזה כן חשוב. לא מש... אין משהו שהדמות ש... כאילו הדמות שלי is painfully honest, אז זה תמיד מצחיק. לא, אין לי פרסונל גולד פה. אוקיי, עידן? לא,
חושב שיש לי משהו. אפשר להגיד ש... ברך לשם, מידליין שינתה את הדיינמיקס כי היא שינה על הילד? היא עשתה משהו אכן, אבל זה לא שינה מספיק, מסיבות שאולי יתבררו אחר כך. האם שחר רוצה? לא, לא נראה לי שחר. מה, קיירו מצא חברה? כן, אבל... זה פרסונל גול. פרסונל גול. אפשר לקרוא לזה פרסונל גול, אבל קודם כל אני אפילו עדיין לא מוסד חבר, רק דיברנו קצת ואז היא כבר נפלה על הרצפה. אפשר להגיד שהיא נפלה מקסמך. אני חייב לומר, אני חושב שצל הוא הבסט מן של קיירו, כאילו יש את הקונספט הזה של חבר טוב, חבר שדוחק עליך, חבר הכי טוב זה זה שמדרדר אותך לעשות שטויות, כן? חבר טוב הוא זה שצוחק עליך, חבר הכי טוב זה זה שאחרי זה הולך ודואג לך גם מאחורי הגב שלך. אז זהו, זה בדיוק הבעיה, כי צל הוא החבר הכי טוב של קיירו, אבל עידן הוא האויב הכי גרוע שלו. אוקיי, אז אני רוצה להגיד שאני אגיד ספציפית, אני אגיד ספציפית על קמפיין גול, שאם אתם מתקבלים את זה, מקבלים את זה, אז כולם מקבלים, ולכן כולם מקבלים. אוקיי, אז יש לי עכשיו שתיים, לצערי. לא, זה אחד משותף לכולם? כן, כי זה בגלל שזה משותף לכולכם. אוקיי. אמרנו שאי אפשר יותר מאחד בפעם אחת, לא? לא, זה היוצא דופן היחידי. אז עכשיו כאילו לשיר יש שתיים אתה מתכוון? כן. צריכים להחליט למי לתת את זה. רגע, צריך להחליט למי לתת את זה לכולם? לכולם. לכל אחד אחד נוסף. אז יש לי עכשיו שתיים. שבע. אז רני, טוב, נו עוד אקסטרה שלוש, אלא אם כן לצל ואברוס גם יש אינספיריישן בבנק. עכשיו יש לי ארבע. אז. הרעיון הוא להכריח אתכם להשתמש בזה. אתם חייבים להשתמש בזה. לא, שש, השתמשתי באחד היום. נכון, בכל מקרה, קיבלת... אני מתחיל לגלגל על כל דבר, כאילו, אני רוצה לדעת מה זה, אני רוצה אינספיריישן. שוב, בכיף. אז סך הכל היום קיבלת 6 אינספיריישן. 6? כן, כי לכולנו היה בבנק ויואל קיבל אחד נוסף. אני קיבלתי. לא יודע, לכולם היה? נרשמתי לעצמי רק, אני חושב עוד איזה 4. לכולם היה, קיבלת 6 סך הכל היום. ערן, רגע, אז בסוף זה נחשב או לא נחשב פרסונל גול? נכון, כתבתי 6, כן. מה נחשב פרסונל גול? לנסות להשיג חברה לקיירו, זה נחשב פרסונל גול. לא אמרת לי שזה פרסונל גול. תראה, אצל מידנייט זה מהות הקיום שלה, זה לא פרסונל גול. זה להתראות. כן, טוב, אצלה זה לא פרסונל, אצלה זה מיין גול. אצלה זה אקזיסטנציאל גול. איזה מילה מעצבנת. באופן עקרוני. כן. כאילו באופן עקרוני כשאני חושב על זה, אני חושב שזה סוג של פרסונל גול, כי קיירו בדרך כלל רגיל להרגיש שהוא יחסית לבד. אז אתה רוצה, אז באמת אולי לקיירו יהיה מעניין למצוא מישהו או מישהי שתחבב אותו או תאהב אותו רק בגלל מישהו, לא בגלל מה שהוא יכול לעשות, לא בגלל מה שהוא יכול לתת, לא בגלל הסיפור העצוב שלו. סבבה. אוקיי. אנחנו נסיים להיום. תודה רבה למי שצפה, למי שצפה ביוטיוב. נתראה, פעם הבאה. להתראות.